יש הרבה אנשים שהם כרגע הם מודאגים ממה שהם שומעים ו אתה יודע, ליבם נחרד לשמוע את כל המאורעות שאנחנו נמצאים בהם והם לא יודעים אפילו מה לעשות עם זה. בעיקרון כמובן שאחרי התעוררות כשמכירים את המציאות וטוב להכיר את המציאות כשאתה עומד מול האמת ואתה עומד מול ואתה יודע ואתה לא מרמה את עצמך אז אתה יכול להתמודד איתה, לומר, בוא נאמר כך, גם לבטל גזרות צריך לדעת שהגזרה קיימת, גם להזהיר ממה שאפשר להזהיר, זה רק אם אתה יודע, אז אתה יכול, אתה יודע מה קורה, אז אתה יכול להזהיר. אומרים אלא מזהיר ואלא נזהר, שלום אם תן כמי נהר. אבל כשאתה לא יודע, אתה יכול ליפול בפח, כשאתה לא יודע שאתה בצרה, אתה לא מרים את העיניים לשמיים וצועק הצילו. כשאתה יודע ואתה יכול להתכונן לקראת הבאות, אז גם כשמגיעה הצרה, אתה יודע שאתה בתוך תוכנית אלוקית, אתה יכול לא ליפול חס וחלילה בשעת צרה ולהישבר, אלא לדעת שזה חלק מתוכנית אלוקית ויש פה דברים... ואתה מושגח ולמעשה הכל צועד לכיוון הנכון, לכיוון הגאולה. גם אם זה, גם אם באותם רגעים אתה נמצא בנקודת השפל, אבל עדיין אתה יודע, זו תוכנית אלוקית, יש פה השגחה פרטית, אנחנו בעצם עיצומו של תהליך בתוכנית אלוקית, ולכן אתה יכול להתעודד. זה דווקא אם אתה מגיע מוכן, זה לא תופס אותך בפתע פתאום. אני רוצה להדגיש שעם ישראל הוא עם יקר מאוד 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 בעיני הקדוש ברוך הוא, אהבתי אתכם, אמר השם. ולא מרובכם חשק השם בכם, כי אתם מעט מכל העמים, כי אם מאהבתו את אברהם ואת יצחק, את אבותיכם, אבל אהבתי אתכם, אמר השם. צריך לדעת שכל מי שנוגע בעם ישראל, נוגע בבבת עינו של הקדוש ברוך הוא. עם ישראל נקרא ראשית תבואתו של הקדוש ברוך הוא. כל אוכליו ישמו, רעה תבוא עליהם. ואוי לו למי שיגע בעם ישראל. אוי לו ואוי לו למי שינסה לפגוע בהם. זה לא משנה אם זה ערב רב, או שזה המלאק, או שזה כל קליפה אחרת. בסופו של דבר, הקדוש ברוך הוא אין נקמות השם. יגיע הרגע שבו הקדוש ברוך הוא, כן? כי יום נקם בליבי ושנת גאולי באה. יש רגע שבו הקדוש ברוך הוא רושם הכל, קודם כל, באפורפירה שלו, על הבגד שלו, עד כל דמם וכל נפשותם של מי שמסר נפשו על קידוש השם, והקדוש ברוך הוא יוצא, איך אומרים, לנקום את נקמת השם בגויים. אבל אני נשאלתי שאלה בעקבות השידור הקודם, אז שאלו אותי, למה צריך... אתה מדבר על זה שצריך, שיש מדרש משיח שאומר שעם ישראל בסופו של דבר ב-45 יום האחרונים של אותם 9 חודשים של הסדר העולמי החדש, שכמובן עדיין לא התחילו, אנחנו רק במוקדמות, הם יתחילו רק ברגע שלא תהיה שום ממשלה בשום מקום אחר בעולם מלבד הממשלה הזאת. כשאנחנו נצא למדבר נברח מכל הציוויליזציה ומכל הדיקטטורה הדיגיטלית, אבל, ומכל הניסיון ככה להשתלט על המין האנושי. אבל למה? אפשר להתייחס לטכנולוגיה מתקדמת בצורה חיובית? אולי בסופו של דבר זה יכול להיות כלי בידי מלך המשיח? יש לזה צדדים יפים. אז אני רוצה להגיד שהשאלה היא שאלה נכונה, אבל יש שלבים, יש שלבים בדרך, ואני אסביר למה אני מתכוון. בחוכמת החסידות של רבי ישראל בעל שם טוב, אז הוא מדבר על שלושה, וגם חוכמת הקבלה, כשמתמודדים עם היצר הרע, כשמתמודדים עם הרוע, וכדי לנצח אותו, יש שלושה שלבים. וזה הכנעה, הבדלה והמתקה. כך, אלה השלבים. מה זה הכנעה? דבר ראשון, כשכל
ממשלת הצללים הזאת, הסדר העולמי, כאילו יעלה לו דם לראש ויחליט שהוא מחליף את הקדוש ברוך הוא חס וחלילה, כשיבוא מלך המשיח הם יילחמו איתו, לחמו נגדו עם טכנולוגיה מתקדמת. ואני שמעתי את זה מצדיק גדול מאוד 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 בתחילת דרך התשובה שלי. הוא הגיע ממרוקו ישר לארצות הברית עם הג'לביה שלו ועם ה... והוא יושב ולומד קבלה שם. פשוט בשלבים הראשונים של התשובה שלי הוא אמר לי, דע לך שיבואו אומות העולם עם כל הטכנולוגיה המתקדמת שלהם וכל חוכמתם תתבלה, הם ינסו להילחם מלך המשיח ולא יצליחו, כי הוא יכניע אותם עם שם השם המפורש, ובאיזשהו שלב הם התחילו להבין שיש פה אינטליגנציית על, אינטליגנציה אלוקית, שהיא מעבר לאינטליגנציה שלהם. רק אז הם התחילו להכיר בכך שבעצם יש אלוקים, ושיש משהו גבוה ממה שהם חושבים כגבוה ויותר. כי הם אמנם מחוברים לקליפות ולחיצונים, וחושבים שיש להם אינטליגנציה יותר גבוהה מהמין האנושי, ולכן הם בטוחים בעצמם שהם ינצחו את המערכה. אבל לנו יש, למלך, בוא נאמר, למלך המשיח, הוא יציג את האינטליגנציה האלוקית, שהיא בעצם היא הרבה יותר גבוהה, היא אינטליגנציית בורא, היא לא אינטליגנציה של נבראים. ולכן כל חוכמתם תתבלה, והם יתבטלו למלך המשיח בסופו של דבר אחרי שהוא יכניע אותם. אז אחרי ההכנעה יש את מה שנקרא הבדלה. כי ברגע שאתה מכניע את כוחות הרשע, אז מילא אתה לוקח מהם גם כן את הכלים שלהם. אתה צריך להכות את המצרי בחרבו, כן? אז למעשה, כדי לנצח אותו בצורה מושלמת, אז אפילו בכלים שלהם צריך לנצח אותם. אז זה קורה רק אחרי ההכנעה, ואז יש הבדלה, לוקחים את הכלים האלה, כל הטכנולוגיה המתקדמת הזאת שהם פיתחו, ומבדילים את זה מהרוע, מהמטרות הרוע, אלה מטרות אחרות לגמרי. מטרות של קדושה, מטרות של... אז דבר ראשון צריך להבדלה, ואז אחרי זה, אז מבדילים את זה, מנתקים את זה מהם, ואת כל מה שהם ייצרו, ואת כל מה שהם פיתחו, ואז אחרי זה עושים המתקה. מה זה המתקה? זה להשתמש בזה לצרכים הנכונים, כי גם לזה יש כוונה אלוקית, וגם זה חלק מהתוכנית האלוקית, שלהראות איך שגם הרע, שעבד כל כך קשה למרוד בקדוש ברוך הוא ולייצר טכנולוגיה מתקדמת כדי לשלוט בבני אדם במקום אלוקים, בסופו של דבר הוא מנוצח בכלים שלו, והוא לא יכול למרוד, הוא לא יכול לפעול נגד התוכנית האלוקית, הוא רק יכול לשרת אותה, כי גם הרוע נתון תחת שליטתו של הקדוש ברוך הוא, וגם הוא בסופו של דבר, בין אם, אפילו אם הוא לא רוצה, השם רוכב עליו ומוציא ממנו רק את התוכנית האלוקית. אז לכן בתקופתו של מלך המשיח באמת השתמשו בטכנולוגיה עדיין, כי אין בין ימות המשיח לעולם הזה אלא שיבוד מלכויות בלבד, כך אומרים חז"ל. זאת אומרת, בתקופתו של מלך המשיח זה לא, העולם עדיין לא מתחיל להשתנות בצורה פלאית, אלא עדיין עולם כמנהגו נוהג, אלא מה שהוא משעבד את כל מלכויות העולם תחתיו, ולוקח את המלכות ובעצם מעביר אותה לקדוש ברוך הוא, השם מלך, השם מלך, השם מלך לעולם ועד. אבל אין בין ימות המשיח לעולם הזה, אלא שיבוד מלכויות בלבד. ומה הראיה למה שאני אומר? זה פסוק מפורש, וכיתתו חרבותם לעיתים וחניתותיהם למזמרות. זה פסוק שבא ואומר, בימות מלך המשיח, הם יקחו כל הנשק שלהם, שזה בעצם גם השביבים, וגם הטכנולוגיה המתקדמת, וגם כל הדטה שהם אוספים בבינה מלאכותית, עם כל מה שהם רוצים לעשות, עם כל התוכניות זדון שלהם, של השתלטות על התבונה האנושית, כנשלטת על ידי הבינה המלאכותית, כן? וכל מה שהם רוצים לעשות, לפרוץ את המערכות הפנימיות של גוף האדם, ולא רק לפרוץ מחשבים, ואחר כך גם להנדס אותם, וליצור איזה יצור על כביכול, זה מה שהם מוכרים, אבל בעצם זה לא יצור על, זה יצור נשלט.
על ידי הבינה המלאכותית ועל ידי הטכנולוגיה המתקדמת, ובסופו של דבר נכנס לעבדות טוטאלית. אז כל התוכניות שלהם בסופו של דבר, אפשר להשתמש בזה בצורה אחרת, וזה מה שמלך המשיח יעשה, הוא ישתמש בזה בצורה הפוכה, שהרובוטיקה תשרת את המין האנושי. עם ישראל יתעסק ברוח, הוא יתעסק ממלכת כהנים וגוי קדוש לחבר את האנושות לאלוקים. ומי שיעבוד ויעשה את העבודה, אנחנו ניפטר מהעבודה הזאת שהתקלל באדם, בזיעת אפיך תאכל לחם. כי יתוקן החטא של העם הראשון, חטא עץ הדעת. זה מה שהם עושים, הם בעצם חוטאים בחטא עץ הדעת, הם רוצים את כל הדטה, והם רוצים את כל הידע הזה, כדי להשתמש בצורה רעה ושלילית, והייתם כאלוקים, יודע טוב ורע, להפוך את עצמם כאלוקות. אבל בעצם, מלך המשיח בא ומהפך את זה, להאיפך חשוכה לנאורה ומרירה למתיקה, להפך חושך לאור ומר למתוק ומוות לחיים, כמו שאומר רשב"י, זה בעבד מדרשו של מלך המשיח, שהוא לוקח את החרב מיד המצרי והופך אותו, כן, ומכה בו את המצרי בעצמו. ולכן, מה שמלך המשיח עושה, הוא השתמש בטכנולוגיה המתקדמת כדי לשחרר את האדם מבזיעת אפיך תאכל לחם, כדי שהוא יוכל להתעסק בעבודה הטהורה שבשבילה עם ישראל נועד, להתעסק ברוחניות, להתעסק בחיבור אל הקדוש ברוך הוא ולחבר את האנושות לקדוש ברוך הוא, את ה-70 אומות שהמלאק מנסה לנתק. כי גם המלאק הוא ראשית גויים. עם ישראל ראשית תבואתו של הקדוש ברוך הוא, כל אוכליו ישם וראה תבוא עליהם, בבת עינו של הקדוש ברוך הוא, אבל יש את עינה של הסיטרא אחרא שאתם רואים את על הפירמידה, שזה בעצם העין של הסמך מם, זה המלאק, זה עין אחרת, זה עין רעה, שרוצה לנתק את ה-70 אומות מהקדוש ברוך הוא, ולחבר אותם למה שנקרא לנחש, או לעצת הנחש. ולכן, ויש להם ברית עם הנחש, כן? זה הברית שלהם, לנו יש את הברית עם מעמד הר סיני, להם יש את הברית שלהם, והקרב פה הוא על 70 אומות ועל התודעה האנושית הקולקטיבית, כדי להציל אותה מכיבוש של עמלק ושל החיצונים, שרוצים לנתק את התודעה האנושית מאלוקים. אז אחרי שיש לנו הכנעה על ידי מלחמות השם שעושה מלך המשיח, ויש לנו אחר כך הבדלה שהוא נוטל מהם את כל הכלים שהם פיתחו ומהשימוש השלילי שהם משתמשים בו, יש המתקה שזה להפך את זה, להשתמש בזה כדי לשחרר אותנו מעבדות החומר ולתת לנו את ההזדמנות בתקופתו של מלך המשיח לעסוק בתורה בנחת ושאיש תחת גפנו ואיש תחת עינתו, ולמעשה הרובוטיקה תשרת את האדם ולא האדם יהיה משועבד לרובוטיקה ולבינה המלאכותית. ההפך הוא הנכון. אבל זה צריך לדעת רק בתקופתו של מלך המשיח. כי יש לנו תקופה אחרת, והיא תקופה נשגבה יותר מהתקופה הזו של מלך המשיח, קוראים לה עולם הבא. כל הנביאים לא ניבאו, אלא לימות המשיח. אבל עולם הבא, עין לא ראתה אלוקים זולתך. למה הכוונה? עולם הבא בא אחרי ימות המשיח. זה היה כבר, יש תחיית המתים, בסוף ימות מלך המשיח, ואז העולם משתנה, ואז יש כבר משהו אחר לגמרי, וגר זאב עם כבש, ונמר עם גדי ירבץ, ואריה כבקר יאכל תבן, ולא יסעוד גוי חרב אל חרב, ולא ילמדו עוד מלחמה, ויבולה מוות לנצח, ומחש עם אלוקים דימה מהכל פנים, שם העולם משתנה, ואנחנו חוזרים חזרה למציאות אחרת, לגן עדן מקדם, שבה לא צריך טכנולוגיה בכלל. היא לא נצרכת, מכיוון שהאדם הראשון בגן עדן, כפי שאמרתי, שם הוא היה כל האיכות, והוא היה הנביא שראה מסוף העולם ועד סופו, והוא זה שלא היה, הוא לא היה צריך טכנולוגיה בשביל זה. רק מה, בזמנו של מלך המשיח, רק לצורך ההכנעה, הבדלה והמתקה, יש לנו את התהליך הזה שבו נוטלים את החרב מיד המצרי, כדי להפך מחושך לאור ומר למתוק וממוות לחיים, כדי בסופו של דבר להראות את ייחוד השם, איך שגם הרע רק בסופו של דבר שרת בהיסטוריה את הקדוש ברוך הוא, מכיוון שהקדוש ברוך הוא תוכנית העל, שבה לא ניתן למרוד, גם אם
הרוע רוצה למרוד, אז הוא רק נענש על זה, אבל הוא רק משרת את הקדוש ברוך הוא. ולעולם לא ניתן לסתור את התוכנית האלוקית, כי הקדוש ברוך הוא, בוא נאמר את זה במילים פשוטות, הוא הקונספירטור שכל הקונספירטורים. אלו מעבר לכל התוכניות זדון של ממשלת הצללים, של סדר עולמי. להזכיר לכם, רבותיי, אנשים שואלים אותי, רגע, מה, איזה פחד, צריך לזכור שהתעוררות היא חשובה מאוד. צריך לדעת את המציאות שבה אתה עומד כדי לעמוד מול האמת. ואין טוב מהאמת, כי האמת תורה דרכה. כשאתה ניצב אל מול פני האמת, אתה צריך לשאול את עצמך מה עושים עם זה. ואז הדבר הנכון של לעשות עם זה, זה לא רק להתעורר ולהתפכח מהמטריקס, מהקופסה שהכניסו אותנו מהעולם הבנקאי ומהשלטון הממסדי, שבסופו של דבר הכניס אותם לקופסאות, והוא נשלט על, בעצמו נשלט על ידי ממשלת הצללים ומוביל אותנו לאבדון, הייתי אומר, מוליך את האנושות שולל, דאון שאולה, לתחתית השאול, לכיוון השמדה עצמית. אלוקים בוודאי יתערב פה, אין לו עם אחר. אין מלך בלא עם, ומה הוא יבוא? למה יבוא מלך המשיח אם יבוא, אם לא יישאר פה, אם לא יישאר פה עם? למי הוא יבוא? לשניים, שלוש, שלושה אנשים? לא, זה חילול השם. והתגדלתי והתקדישתי, הקדוש ברוך הוא אוהב את עם ישראל, הוא בוודאי בוודאי יתערב. כל מי שיש לו ספקות אם הקדוש ברוך הוא יתערב או לא יתערב, הוא יתערב. וגם אם אין לכם פתרונות טבעיים, מצוין, לא צריך פתרונות טבעיים. צריך להבין שאנחנו צריכים להפסיק מדרכי טבע, לחשוב, רגע, אז איך אני פותר לעצמי את הבעיות? איך הבעיות ייפטרו? מה אני אוכל? מה אני אשתה? הפחדים הללו נובעים מהחיבור לחומר ולגשם, לתפיסה המטריאלית, שיש רק חומר ורק טבע, ואין מעבר. כי פשוט מאוד, ברגע שאנחנו עבדי החומר, אז באמת אנחנו נשלטים על ידי הממסד שרוצה, על ידי ממשלת הצללים העולמית שרוצה להשתמש בכל הכלים של הממסד המקומי כדי להוביל לעבדות מושלמת ולשלטון דיגיטלי, טוטליטרי. אבל ברגע שאנחנו יותר רוחניים ומשדרים תדרים יותר גבוהים, אנחנו מבינים בדיוק את העולם לאשורו יותר טוב, אנחנו אין לנו מה לפחד בכלל. דבר ראשון, צריך לדעת, אין מה לפחד אפילו לא מהמוות. כי גם מוות זה סוג של אשליה. אנשים לא קולטים שמוות זה לא מוות נצחי, זה גם כן סוג של אשליה. אתה עוזב את הבגד. מוות זה איזשהו כלי שלקחו אנשים ומשתמשים בו נגד אנשים, כדי להרוויח עליהם. צריך לזכור שההפחדה. משועבדים למעלה, פחדים שלהם בתחת. הסיטרה אחרא, הממשלת הצללים שהיא משרתת את הסיטרה אחרא, השיטה שלה זה להפחיד, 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 להשבית. הפחד הוא הכישלון, אני זוכר את זה ככה הם אומרים בתור קצינים בצבא, הפחד הוא הכישלון. גם חז"ל אומרים, פחדו בציון חטאים, אסור לפחד. אסור לפחד. הפחד זאת השיטה של הסטרה אחת, שרוצה איפשהו להשביט אותך ולשלוט עליך, ובסופו של דבר לגרום לך להיות חלש מאוד, להחליש אותך עד כדי, וכך להשתלט עליך. לכן, לשדר בתדרים נמוכים, נמוכים ורדודים, עד כדי שבסופו של דבר אדם מגיע ממצב כזה שהוא כבר מואס בחייו, או אפילו יכול להגיע חס וחלילה לאבד את חייו מנגד, וזה מה שהם רוצים לעשות, כדי למשוך חיים לעצמם, ליטול ממך את כוחות החיים שלך לעצמם. צריך לשדר בתדר גבוה של מצווה גדולה להיות בשמחה תמיד. תדרים נשגבים אלוקיים של חיבור אל האלוקות, מתוך תקווה, מתוך ציפייה לישוע. לכן, כשאדם עולה למעלה, השאלות ששואלים אותו, ציפית לישוע? מה הקשר? לא ציפיתי לישוע, אז מה? למדתי תורה? התפללתי? לא, לא, לא. ציפית לישועה זה חלק מהישועה, זה חלק אינטגרלי מהגאולה. כשרואים עולם בחורבנו, כשרואים עולם בחורבנו, ורואים עולם שבו אז כוחות הרשע והזדון מנסים להשתלט,
כשרואים עולם של כאוס, כשרואים עולם של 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 אנדרלמוסיה ו ו ו ומלחמות וניסיון להרוג אנשים ורוע, צריך להצטער על צער גלות השכינה. ואני רוצה להגיד לך, מי שלא מצטער, לא רואה בשמחתה, כן? זה עולם שצועד, עולם שצועד לקראת חורבן. אדם נורמלי, אדם שפוי, צריך לחפש את העולם האידיאלי, את העולם המתוקן. צריך לרצות שלא יהיו מלחמות בעולם. הוא צריך לרצות שלא יהיה בתי חולים בעולם, שלא יהיה בתי סוהר בעולם, שלא יהיה פשע, שלא יהיה עולם של, של, של רשע, של אנשי זדון וחמאס. וברגע שאדם מקבל את הדברים כמו שהם, הוא פשוט בתרדמת נוראה, הוא לא מצטער בצער גלות השכינה, הוא גם לא זוכה ורואה בשמחתה. וראיתם וסס לבכם ועצמותיכם כדי שהן תפרחנה, מישהו חקק שם ליד הכותל, בכותל הדרומי, איזושהי כתובת, פסוק מירמיה, שזה מירמיה, וראיתם וסס לבכם ועצמותיכם כדי שהן תפרחנה, כשירושלים תיבנה, כן, עוד אבנך ונבנה בתולד בציון, הכוונה היא כמובן לבניין בית המקדש בתפארתו, ולהשרת שכינה ונבואה, ומלכות בדוד, ומלכות שמיים בעולם, בשיא תפארתה הרוחנית, הספירטואלית, כשמציון תצא תורה, אז, וראיתם שש לבכם עצמתכם כדי שאני תפרחנה. אני רוצה להגיד לך, מאיפה נובעים הפחדים הללו? הרבה אנשים, יש להם תפיסת עולם לא נכונה. אני אסביר את זה למה אני מתכוון. צריך לדעת שהעולם נברא בעשרה מאמרות. והמאמרות של הקדוש ברוך הוא הם אמת אבסולוטית. המילים יהי רקיע בתוך המים מהדהדות מיום אמירתם בשמיים ומקיימות את השמיים במאמר אלוקי. כי דבר השם, כי דבר אלוקנו יקום לעולם. הקדוש ברוך הוא, כל דיבורו הוא נצח. והוא מהדהד בחללו של עולם. המילים יהי אור מהדהדים בחללו של עולם ומקיימים את האור בעולם. וגם המילים נעשה אדם בצלמנו כדמותנו, מהדהדים בחללו של עולם ומקיימים את האדם בצלם. אז האדם עצמו הוא רוחני, הוא מאמר אלוקי. גם הגוף של האדם, הקדוש ברוך הוא ברא את האדם, גם את הגוף של האדם, גם זה במאמר. זאת אומרת, הכל נברא במאמר, אפילו, ולכן צריך להבין שבאמת הגוף קיים, אבל זה לא נכון שהגוף הוא חומרי. זאת אשליה קיומית שאנחנו נפלנו לתוכה בגלל הנפילה מהחטא של האדם הראשון. הגוף הוא לא חומרי, הגוף עצמו הוא באמת, אתה יכול לקרוא לזה, זה תדרים, זה תדר אלוקי. כמו שאתה משדר, כמו שהמילים, אתה יודע, יש אנשים שאומרים, מה קדם למה? האור קדם לקול או הקול קדם לאור? בוודאי שגם הקול האלוקי קדם לאור, כי הקדוש ברוך הוא ברא את האור במאמר. במאמר זה תדר. זה תדר אלוקי מקיים את האור. גם תדר אלוקי מקיים את נעשה אדם מקיים את האדם. אבל מאיפה זה בא לאדם שהוא תופס את העולם כעולם חומרי, והוא נכנס לעבדות ולשבי, ואז אפשר לשלוט עליו? זה בגלל החטא של האדם הראשון. אבל צריך לזכור שהאדם הראשון בגן עדן מקדם היה גוף של אור. לא אור, אור. לא אור שמעלה רימה ותולעה. וכשמתקנים את החטא של האדם הראשון, ומתקנים את הדעת, התקן הדעת, אז האדם כבר תופס את המציאות בצורה הנכונה שלה, שגם העולם עצמו הוא באמת לא חומרי. זה תדרים אלוקיים, ולמעשה, הכל וייבריישן, הכל זה ויברציות אלוקיות. זה תדר אלוקי. וכאשר האדם תופס את העולם בתור עולם חומרי, ואת גוף האדם בתור חומרי, חומר, אז סבור שיש הוויה לחומר, הוא נפל לתוך האשליה הקיומית. איך אני אומר כל הזמן, אני חוזר על זה הרבה פעמים, אין טבע בעולם, הטבע הוא נס. וזה נס שיש אנשים שחושבים שיש טבע.
כי, ועוד יותר נס, נס בתוך נס, שיש אנשים שחושבים שיש רק טבע. אבל כל מה שהקדוש ברוך הוא עשה, שיהיה מצב כזה של תודעה, שיהיה מצב שאנשים יאמינו שיש רק טבע, ואין בכלל נס, או שיאמינו שבכלל יש טבע, זה לצורך הבחירה החופשית. כי זה צורך הבחירה, הקדוש ברוך הוא ברא את זה בתוכנית האלוקית לצורך הבחירה החופשית, אבל אין באמת טבע כלל. כי בכל רגע ורגע הקדוש ברוך הוא מקיים את העולם מחדש, מחדש בטובו בכל יום, תמיד מעשה בראשית. בראשית, כפי שאני אני, אני אומר, זה לא משהו שהראה רק פעם אחת בציר הזמן של ההיסטוריה האנושית, בתחילת ציר הזמן, אלא זה כל רגע ורגע מחדש, כי רגע באפו חיים ברצונו, אם לרגע הקדוש ברוך הוא מפסיק לרצות לקיים את, את היקום, את הבריאה, הכל חוזר לעין ואפס. היום אנחנו כבר יכולים יותר להבין את זה, מסיבה אחת, כי תאר לך ש, שכל החומר, כל הוויית החומר זה אלקטרונים שנעים סביב האטומים. כל הזמן הם נעים סביב האטומים. לרגע לרגע יחדו לאלקטרונים לנוע סביב האטומים, החומר הופך מיש לעין ואפס. אז עצם ההוויה של החומר תלויה בתנועה, עצם הקיום שלו, אבל אין תנועה בלי מניע. מי מניע את הכל? שום מרום עניכם, הוא מי ברא אלה. איך התנועת הגלגלים, התנועה האסטרונומית, התנועה של, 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 של כל הכוכבים והמזלות, או של כל היקום והיוניברס, ואז כנס למיקרו, לא רק למקרו, גם למיקרו, תסתכל לרגע על כל האטומים שמסתובבים לרגע, בכל הזמן סביב האטומים, לרגע הם יחדלו, אין הוויה וקיום לחומר. הקדוש ברוך הוא מקיים כל הזמן, מחדש אותו בכל ימותים לסבר שיטה, כל נס אחד גדול, והתלות באלוקים היא אבסולוטית, ומכיוון שהתלות של עצם הוויית החומר והקיום הוא אבסולוטי, לכן אין לאדם לדאוג. הקדוש ברוך הוא בוודאי גם דואג לכל המאורעות כולם. זה לא סתם שהגענו לפה, אנחנו מגיעים לפה כי הקדוש ברוך הוא רוצה באיתנו בהשגחה, להוציא מאיתנו משהו שלא הוצאנו מעצמנו. הוא לא רוצה שנחזור לעולם הקודם, שבו חיינו מצוות אנשים מלומדה, והחיבור שלנו היה ארטילאי, גם מי שגם מקיימים, ברור, תמיד יש צדיקים בעם ישראל, לא אלמן ישראל, ברוך השם, תמיד יש אנשים צדיקים בעם ישראל. עם ישראל זה עם קדוש, קודש קודשים. אבל כדי לעורר אותנו, שבנו תלויה גאולת עולם, גאולת האנושות, בברית שיש לנו עם ימם הדר סיני, ואנחנו מרכז הכובד של כל ההיסטוריה האנושית, ובנו תלויה הגאולה לא רק של עם ישראל, של כל האנושות, של כל היקומים, כל העולמות העליונים מסתכלים על עם ישראל. וברגע שאנחנו נתחבר לאלוקים, אז כל הגזרות מתבטלות, וכי יש לנו ברית עם בורא כל היוניברס, בורא כל היקומים, כל הרב יקום, איך שקרא לזה, לא משנה איזה מין תפיסה יש לך. הכל פנים, ברגע שאנחנו מקיימים את הברית שיש לנו בין בורא לנברא, שהוא דווקא דרך עם ישראל, נקודת החיבור, אתם עדיין עם השם ואני כל, ועמד מעמד הר סיני, אנחנו נקודת הממשק, עם הנביאים, יש דומם, צומח, חי, מדבר, יהודי. יהודי זה משהו אחר, זה עם הנביאים, זאת ארץ הנבואה, זה ספר הנביאים, זה אנחנו עם הנבואה, עם החיבור אל האלוקות שמחבר את הבריאה עם הבורא. ואם אנחנו נזכיר להבין את המשימה שלנו ולקיים את הברית האלוקית הזאת, להתחבר לקדוש ברוך הוא, אנחנו בעצם מכניסים את הקדוש ברוך הוא לבריאה דרך אותו צינור, רצון, צינור. רצון, טעם אותיות. למה? לתקן בכוחו הגדול, בחוכמתו האינסופית, בכוחו האינסופי, את כל כוחות הרשע ואת כל הבעיות, לא בכוחנו ועוצם ידינו, ולא בחוכמתנו האנושית, הקטנה והעלובה, אלא בתבונתו האינסופית, בחוכמתו האינסופית, כדי לחלות את כל כוחות הרשע, וכדי להוציא מהכוח אל הפועל את הגאולה השלמה, ולנקום את נקמתו
כן? והתגדלתי והתקדישתי, ולגדל ולקדש, ולהציל את מי שצריך להציל, ולנקום במי שצריך לנקום. ואל נקמות השם, וגדולה הנקמה שניתנה בשתי אותיות, אבל לא רק נקמה, אלא גם הצלה. הצלה בעיקר, יותר חשובה אפילו מהנקמה. יש פה הצלה של הרבה נשמות עבודות שהרייך הרביעי מנסה לאבד אותם. אנחנו פה, יש כאן מאבק של הרבה מעבר למה שאתה יודע, היטלר, עם מה שהוא שם זכרו, ניסה לאבד את הגופות, אבל פה ברייך הרביעי הוא מנסה להעביר נשמות לצד של הסיטרה, עם התאיה, עם טכנולוגיה מתקדמת, עם לנסות לדמות את מעמד הר סיני, עם פרויקט בלובים ועם כל מיני, אתה יודע, הלוגרמות ועם ניסיון ליצור דת עולמית שהיא הדת של הסמך מם וכביכול לנצח את הקדוש ברוך הוא. יש פה מאבק הרבה יותר מהותי, זה מלחמת גוג ומגוג הרוחנית, שמי שיחצה את ים הבערות הזה ויתקרב לריבונו של עולם ואת ים החושך הזה ויתחבר באמת, ינצל לנצח נצחים. פה מדובר על הנצחיות. וצריך לדעת דבר אחד, בסופו של דבר עם ישראל בוודאי ינצח את ההיסטוריה. כי נצח ישראל לא ינחם ולא ישקר, כי לא אדם הוא לא ינחם. וחומר רשב"י, בהי ספרי יפקוד מגלותה ברחמים, כדאי הוא רשב"י לסמוך עליו בשעת הדחק. שעת הדחק זה עת צרה. עת צרה ליעקב, ממנה יבשע. אז רבי שמעון בר יוחאי שבורח ממלכות רומי הרשעה, כבר הקדים תרופה למכה, כבר ניצח אותה בשורש, והלך להקים מורו של משיח, במערת רשב"י, ולהוציא מהכוח אל הפועל את ספר הזוהר, ואת רזים ורזים דרזים דאורייתא, כדי להאיר אורו של עולם, ולתת את, באמצעות סודות התורה. אז רבי שמעון בר יוחאי, איך אומר, כי לא תשכח מפיזרו, מובטחים אנחנו, בהבטחה של רבי שמעון בר יוחאי, שבאי ספרה, בזה הספר, יפקון מן גלותה ברחמים, והגאולה תהיה ברחמים. לכן, לא לכל דבר יש לנו פתרונות טבעיים. אין לנו. לפעמים אין לנו עצה ואין לנו תבונה, ונגד השם אין עצה ואין תבונה. כי אין לנו על מי להישען, ולשם הוביל אותנו קדוש ברוך הוא, ושנרים את העיניים לשמיים ונגיד, אתה הפתרון, הקדוש ברוך הוא, אתה בעצמך, רק אתה הפתרון, אין עוד פתרונות. בוא נתחבר אליו. אנחנו אמנם בשלב ראשון מתחברים אליו בגלל הפתרונות, קצת עלוב. בורחים אליו כי אנחנו בצרה, אבל החיבור האמיתי של אנשים באמת באמת שאוהבי השם, להתחבר אל השם בגלל שהשם הוא השם, בגלל האמת האבסולוטית, בגלל האמת המוחלטת. אבל הכל בשלבים, יש סוגים של חיבורים, יש התחברות, כל מיני סוגים של חיבורים. עכשיו, אז לכן אמרתי, לגבי השאלה שנשאלה, וראיתי שנשאלה שאלה על אחת מההרצאות, לגבי הטכנולוגיה המתקדמת, מה, למה אי אפשר לנצל את זה לטובת, ולמה לא עושה אפשר לעשות את זה מזה דבר טוב, אז בהחלט זה מה שיקרה, רק מה, יש תהליכים, ואי אפשר להקדים את התהליכים. כי אם אתה בא ומקדים את התהליכים, אתה עכשיו בא ותומך בכל הטכנולוגיה, בבינה המלאכותית, ובכל הטכנולוגיה המתקדמת עכשיו, ודוחף אותה, אתה בעצם נותן לכוחות לאליטות, ולכוחות הרשע, שהם שולטים בכלים הללו, והם הוציאו אותם מהכוח אל הפועל, דרך החיצונים, חיבורים החיצונים, אז בסופו של דבר מה שקורה זה שאתה נותן להם יותר שליטה, ויותר שליטה עליך, ויותר שליטה, אתה מקדם את השליטה. אז זה לא הזמן. כל דבר יש עת וזמן. הזמן יהיה אחרי הכנעה, כפי שאמרתי, אחרי הבדלה, ואחרי המתקה. ממש כמו שעובדים עם היצר הרע. כך עובדים. רק כך אפשר לעשות התמרה. התמרה זה לקחת דבר שלילי ולהפך אותו על ידי, לדבר חיובי. על ידי זה שאתה באמת משתחרר מאותה שלילה ובוחר ברצון שלך את הקדוש ברוך הוא, ואת שיביתי השם לנגדי תמיד, ואת עבודת השם, ואת ההתחברות אליו, כחלופה. ואחרי שאתה בוחר את זה, אז הקדוש ברוך הוא יש לך סייעת דשמיא, משמיא, באמת לעשות את הדבר הנכון. זה דבר אחד. עכשיו אני אמרתי שהקושי שלנו, בגלל שאנחנו נעשינו
אנחנו כבר עבדים. זה באמת, באמת, באמת לדעת, אנחנו כבר עבדים עם הסיסטם, עם המערכת הקיימת. אבל יש דרגות בעבדות, ובאמת מובילים אותנו עם כל המערכת הזאת, שכביכול, יש אנשים שהתקשורת כל כך שטפה לנו את המוח, כדי שנוכל להיות עבדים טובים למערכת, לסיסטם. שבעצם, כן, והצליחה לתעתע בנו שבסופו של דבר, הממסד הוא לטובתנו. והממסד יכול היה בזמנים אחרים אולי להיות לטובתנו. רק מה, כשהוא נשלט, כשהממסד עצמו לא בחר את מלכות השם, והממסד עצמו לא בחר להקים מלכות השם בעולם, אלא בחר להקים מלכות אנושית, אז בהכרח זה או שאתה עבד לקדוש ברוך הוא, או שאתה עבד לסיטרא אחרא. אז בהכרח ייכנס פה, יש פה חלל פנוי שבו תיכנס הסיטרא אחרא, לשלוט, והנה, אנחנו רואים את זה לנגד עינינו, איך השלטון בסופו של דבר מסונדל ונשלט על ידי ממשלת הצללים העולמית, שהיא מוציאה מהכוח אל הפועל את האג'נדה של הסיטרא אחרא. למה אני אומר שבעצם הטכנולוגיה הזאת היא טכנולוגיה כביכול איזה? כי תחשוב לרגע איך הם השיגו אותה. אם ראית את התוכנית של שאלה גיא טל, של הממוקדים, של אנשים שהשאילו הם שליבים, ואינו אנשים חפים מפשע כדי להשיג ידע ואלגוריתמים, ולתרגם אותות אלקטרונים, כן, לידע במחשבים של בינה מלאכותית, ולאסוף ידע על הביוטכנולוגיה עלינו, על גוף האדם. אז הם גרמו הרבה סבל לאנשים. תוכנית MK Ultra של ה-FBI, של ה-CIA, גרמה הרבה סבל, הרבה ילדים סבלו, התעללו בהם בשביל הידע הזה של MK Ultra, והרבה, כן, של שליטה מוחית ושתילת זיכרון וכביכול שתילת כישרונות לזמרים למיניהם. הרבה אנשים סבלו מזה, שטיפת מוח, MK Ultra, אפילו ניסו לפרק לאנשים את הזהות שלהם, לטוע להם זהות אחרת בכלל, כדי שהם יוכלו לבצע מעשים נבזיים, ואפילו לשכוח שהם ביצעו פשע לפני דקה, כדי שהם יוכלו להיות נשלטים על ידיהם לצורכי ביטחון, לצורכי מלחמה, ככלים. אז תחשב לרגע, או להשתמש בהם בהוליווד כדי להעביר מסרים, אז כדי שהם יחיו את המסר, אז הם פשוט שתלו להם זיכרון, וכביכול הם משחקים את זה על הבמה, אבל הם לא משחקים את זה, הם חיים את זה. ואז אתה רואה משהו כביכול נראה ממש מרשים וממש משכנע, אבל זה לא משחק, זה פשוט מאוד אדם שחי את החוויה הזאת על הבמה, מסיבה אחת, כי שתלו לו את זה בתוכנו. אז המניפולציות הללו נעשו, אני לא צריך לדבר איתך בכלל child trafficking, סחר בילדים, שכל זה נעשה על ידי התעללות ופשיעה במין האנושי, פשעים נגד האנושות. ברגע שזה נעשה כך, אתה מבין שהמקור של זה הוא שלילי, והמטרות בהכרח יהיו גם שליליות. ולכן אין ספק שצריך קודם כל הכנעה, ואחר כך הבדלה, ורק אחר כך המתקה. אז זה לגבי השאלה הראשונה הזו. כן? אני רוצה עוד להזכיר לכם שיש פסוק שאומר באחרית הימים, וראו זרים צונכם. הפסוק הזה בא לומר מה זה זרים וראו זרים צונכם. כבודו של מלך המשיח, לא אנחנו נעבוד, כי הכללה של וזיעת אפיך תאכל לחם לא תהיה. למה? כי בעיקרון זה גם לא אמור להיות אם באמת היינו אנשים טובים. אני לא יודע אם אתה יודע, אבל הקדוש ברוך הוא נותן בשפע אין סוף אנרגיה. החלל מלא אין סוף אנרגיה. רק מה, לא ייתנו לנו להשתמש בזה, וגם לא ירשמו את זה כפטנט במשרד הפטנטים, וגם לא ימציאו מכשירים כדי שתוכל להיות עדיין משועבד לתאגידים של חשמל, גז, פחם, אנרגיה וכולי, כן? כי הם משעבדים אותך. אבל באמת הקדוש ברוך הוא נותן בשפע, ויש בשפע,
ויש אין סוף אנרגיה, והחלל שלנו מלא אין סוף אנרגיה, בעיקרון היינו יכולים להמציא מכשירים שלא עובדים לא על בטריות ולא על חשמל ולא על, ולא על גז ולא שום דבר, פשוט מאוד, ימשוך עם שדות אלקטרומגנטיים, ויש כבר כל מיני המצאות שאתה יכול לראות אותם אפילו שמעלים את זה ביוטיוב, כל מיני המצאות כאלה ואחרות של כביכול מושכים אנרגיה מהחלל על ידי שדות אלקטרומגנטיים כאלה ואחרים. אתה שמת לב שהתחילו למחוק סרטונים שחוסקים אמת ביוטיוב? כן, לא פלא. כי ברגע שאתה צובר תאוצה, הם... זה, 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 זה חזות של דמוקרטיה, אבל זה בעצם דיקטטורה. גם העולם הווירטואלי הוא דיקטטורי בסופו של דבר. הוא לא... הכי דיקטטורי שיש. נכון מאוד. רק בשלושה חודשים האלה נראה לי כל הציבור הישראלי היה נוכח לדעת כמה זה דיקטטור. עם המחיקה של הפייסבוק שלי, ואז הקבוצה הגדולה, ואז כל הסרטונים שחושפים אמת. כמה אנשים, אין פה בן אדם אחד מכל הצופים, שבעצם לא נמחק לו איזה סרטון, או איזה משהו שהם העלו, בגלל שזה חשף את האמת. וברגע שאנחנו מבינים... האמת מנוגדת לרצונה. כן. ברגע שאנחנו מבינים שאנחנו לא יצורים, באמת באמת במקור שלנו לא יצורים חומר, כי לא נבראנו כך. כי כך נברא האדם הראשון בגן עדן, הוא לא נברא... נכון שכתוב שקדוש ברוך הוא ברא את האדם עפר מן האדמה, אבל גם האדמה לא הייתה, גם העולם לא היה חומר. גם העולם עצמו הוא, כפי שאמרתי, הוא תדר אלוקי. רק הנפילה של אחרי החטא גרמה לכך שבמקום גוף של אור יהיה לנו גוף של עור, וגם העולם ירד ונכנס בו רוע ובגוף תולעים ומוות וכולי. אבל ברגע שאתה מתקן את הדעת, ומלאה הארץ דעה את השם כמים לים מכסים, ולא ילמדו נודי שתחי כי כולם ידעו אותי נאום השם, הדעת והחיבור אל האלוקות האמיתי מוביל אותנו להבין שבעצם כשנברנו, לא נברנו ככה, זה רק אחרי הקלקול, וזה לא הטבע האמיתי של הטבע, כי הטבע האמיתי של הטבע, במקור שורשו בגן עדן מקדם, היה מושלם, כי הקדוש ברוך הוא ברא את העולם מושלם כדי להטיב לנבראיו. ורק מה שקרה זה שהחטא גרם, שנפלנו נפילת הדעת, למקום שבו אנחנו תופסים את העולם בצורה גשמית, ולכן אנחנו אפשר, מהצד הזה, מלמטה, מהלמטה הזה, אפשר לשבוט אותנו ולהכניס אותנו לעבדות. בחומר ובלבנים, ובכל עבודה בשדה, כפי שעשה הפרעה, וכפי שעושה הרייך הרביעי בדורנו. תראה, מעניין לעניין נעבור, אני אומר שאנשים מפחדים, יגיע הרגע, יום פקודה, להימלט מכל אותם הערים החכמות, אבא נבנה לנו, שאבא נבנה לנו עיר ומגדל, ובסופו של דבר ההשתלטות הזאת של אבא נתחכמה לו, והיה כי תרבן, והיה כי, אבא נתחכמה לו, פן ירבה, כן פן ירבה, והקדוש ברוך הוא אומר כן ירבה. אז למעשה מדובר בדיוק על אותם דברים כפי שהיו במצרים העתיקה, כפי שאמרתי, היסוד הזה של יהיה אשר יהיה, מה שהיה הוא שיהיה, קימי מצרים הרינו נפלאות, כמו שאומר הנביא מיכה בפרק ז', זה היסוד, וזה חוזר על עצמו. רק מה, עכשיו, הפעם זה חוזר על עצמו בסיכום כללי של ההיסטוריה, עם כל גלגולי הנשמות. שהיו בעבר הרחוק, חוזרים חזרה לסיכום כללי, כפי שאומר הארי הקדוש, וגם בדור שלנו יגיעו לפה גם נבוכדנצר, וגם פרעה, וגם נמרוד, וגם... ואלה בעצם הראשים של הסדר העולמי החדש. אותם נשמות מדורי דורות שהתרכזו כרגע בתמצית שורש הרוע, כדי להינקם בהם בסופו של דבר, ובעצם לגאול את האנושות מידי אותם כוחות שליליים. אני רק רוצה להגיד שכרגע היום אמריקה מתהפכת ממש, זה לא רק במיניאפוליס, הבלגן כבר חוגג בכל אמריקה. אני סבור, אני אומר את מה שאני סבור, אני לא אומר את זה לא כנביא ולא כהוזה ולא כחוזה, אלא פשוט מאוד מתוך הבנה והתבוננו בדברים,
אני אומר, מה שאני רואה, אני רואה כאוס בארצות הברית. והכאוס שרואים, קודם כל זה עובדה, גם בניו יורק, זה זוועת עולם מה שקורה שם כרגע. הרב, אני בעולם דיברנו על עניין הזה בארצות הברית לפני... וואי, שאתה אמרת על השיטה הזאת ש... נכון, אבל... בדיוק. זה מה ש... אבל זה מתוכנן. זה לא איזה סיפור ספונטני, כמו שהציבור יכול לחלילה לטעות להבין, שכאילו בואי נהרג פה מישהו, וזה היה מתוכנן. וזה גם כנראה ממומן. ואם יש מישהו שמממן את זה, אם יש מישהו שמממן את זה, אז אם אתה יודע מי זה צורוס, כן, הוא לצערי יהודי יווני שעושה הרבה צרות לעם ישראל, הוא מממן גם את הקרן ישראל החדשה, והוא למעשה הרבה פעמים דואג לכאוס, הוא דואג לאנרכיזם, כי יש לו גם אמירות כאלה שהוא רוצה למוטט את אמריקה. הוא לא פטריוט אמריקאי, הוא איש סדר עולמי החדש. וכנראה שהבלגן הזה ממומן, וזה לא נעלם מדונלד טראמפ. זה חלק מהתוכנית גם שלו. כי אם אתה זוכר, הוא רצה לעשות שלטון צבאי. אני דיברתי על זה שהוא רצה כביכול, הוא הציג את עצמו כאילו הוא הקיו, והוא רוצה להילחם בקבל, והוא במהלך השלטון חברו אליו כמה גנרלים, והוא אמר להם לא לעשות הפיכה צבאית בתקופתו של אובמה, ולהוציא אותו מהאופיס, אלא, ואז הם הריצו אותו כביכול, זה היה סיפור כיסוי, ואז כביכול הריצו אותו כדי שהוא יעשה אחר כך הפיכה צבאית, ויביא אותם משפט צבאי בחומרה רבה, את אנשי הקבל ואנשי הפשע, אבל בעצם זה לא נכון. זה רק העילה למה לעשות הפיכה צבאית, זה הכל. וגם כרגע, כשהוא יורד למרתף שלו בוושינגטון, זה רק כדי לתת תמונת מצב יותר חמורה בתקשורת. כי הם רוצים לצייר את הדברים כך. כאילו יש בלגן, הם רוצים את הבלגן הזה, כי הם רוצים ליצור הפיכה צבאית. כי הגיע הזמן בסופו של דבר, שאותו פיניקס, אותו עוף החול שטיפס וטיפס וטיפס לשמש עד לעין של חורוס, משהו שם זכרו אל המצרי, כן, אל השמש, אז שהכנפיים שלו נשרפות, feathers, כן, נשרפות, והוא הופך להיות בריאה חדשה, סדר עולמי חדש. הסדר עולמי צריך להתחיל בארצות הברית, ומשם לכל העולם. כמובן אני לא צריך לספר לך מה הקשר בין ארצות הברית לישראל. אנחנו המרכז. כל המטרה שלהם זה להגיע לירושלים. זה, דיברתי על זה כמה פעמים, אבל אחד מהדברים שלא אמרתי, זה שנכון שהם רוצים לבנות בית המקדש בירושלים, ולעבוד שם את הסמך מם, בית המקדש של שלמה המלך, ולא של חזקיה, של יחזקאל, מם א', מם ב', מם ג', לפי הגדלים של בית המקדש השלישי. ויש להם עניין גם להעביר את הוותיקן להר ציון ואת השגרירות לארמון הנציב, במקום שהשגרירות של האומות המאוחדות נמצא היום, חולש כביכול על הר הבית וצופה עליו. אבל גם יחד עם זה הם רוצים, כפי שאמרתי, להכין את המלכות הבריטית, הברית איש, ולהעביר אותם לשבת על כיסא שלמה המלך בירושלים, כפי שמציירים את זה שם בדלס, בנמל התעופה שם, בציורי קיר. אבל מעבר לזה הם גם רוצים לבנות את מגדל בבל, ואני אגיד לך בדיוק איפה, בתל אביב. ליד מגדל עזריאל, על איפה שנמצא כרגע ידיעות אחרונות. יש להם תוכניות כאלה, לבנות שם את מגדל בבל. הם בקיצור רוצים לנצח עם האידיאולוגיה שלהם את האידיאולוגיה של התנ"ך ולהילחם בו עד תום. אבל אנחנו ניבהל מזה? ממי ניבהל? מנמרוד ולא נתעודד מאברהם אבינו? ממי? מפרעו ולא נתעודד ממשה רבנו? ממי?
מנבוכדנצר ולא נתעודד ממה, מדניאל שנכנס לגובה האריות ויצא מגובה האריות ונשק את צלע המלכויות כדי להוציא את הציץ מתוך פיו והמית את צלע המלכויות שנפל על פניו והפסיק כמובן גם לדבר, כי הוא היה מדבר, אנוכי השם אלוקיך, שהוצאת לכם מארץ מצרים. ממי נפחד? מהסטרא אחרא, מהקדוש ברוך הוא. מי שמפחד, מפחד מאחד, לא מפחד מאף אחד, מי שמפחד מהקדוש ברוך הוא לא צריך לפחד מהעולם הזה. הוא אשליה. אני רוצה להגיד לך שהעולם הזה הוא אשליה אחת גדולה, כאילו עולם החומר הוא אשליה אחת גדולה, כמו ששיכרון מעמקים זה אשליה, וכמו במצולות, וכמו שוורטיגו בשמיים זה אשליה, וכמו שפאטה מורגנה במדבר זה אשליה, וכמו ששחקן על הבמה שמשחק איזשהו סרט הוא אשליה ומשחק ומסכות, זה אשליה, זה אלמא דשיקרא. לא צריך להיבהל מהשקר, אין לו רגליים ואין לו אחיזה במציאות, הוא עומד להתפוגג, וכרגע הוא מפרפר את פרפורי הגסיסה שלו, ולכן הוא ככה מרים ראש. זה לא בדיוק מה שאנשים חושבים, אנשים פוחדים ממה שהם רואים, אבל אני אגיד לך גם למה לא צריך לפחד. הרוע לא מנצח, הוא הולך להפסיד, וכמו שהוא מפרפר פרפורי גסיסה, זה כמו שאתה לא מוביל חיה למותה, אתה רואה שהיא נאבקת ברגעים האחרונים את פרפורי הגסיסה שלה, כי היא רוצה לחיות. אותו דבר גם, זה מה שקורה כרגע לסטרא אחרא, היא מפרפרת פרפורי הגסיסה שלה, עושה הרבה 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 רעש. לא צריך להתפעל מזה, כי צריך להבין שהקדוש ברוך הוא מוביל אותם, בסופו של מוביל את היצר הרע, מוביל את הסמך מהם לשחיטה. סדר העולמי החדש, איך אמרתי, אנחנו מרים אותם להנחתה, ובסופו של דבר, הסדר האלוקי החדש עומד להיוולד, מלכות שמיים, מלכות בית דוד, בית המקדש, והתקווה היא זו שצריכה להיות המרכזית פה. ואת זה צריך לחיות. אבל לא חיים את זה מתוך טיפשות או מתוך פתיות, אלא מתוך חוכמה והכרת המציאות, והכרת הצד השני, ולמרות שאתה יודע את המהלכים של האויב, מאויבי תחכמני, למרות זאת אתה עדיין מחזיק באמונתך ומתחזק בה ומתגבר, כמו שויאבק איש עמו, שכשני אנשים שנאבקים, אז הם מתגברים כדי לנצח אחד את השני. אז ההפך, אומר, שאתה נכנס, אתה רואה את המאבק, אתה נלחם מלחמות השם, אתה צריך להתגבר ולהתעורר להתגבר, ולא לשבת להיכנס ולפחד, כי הפחד הוא הכישלון. אז להתגבר באמונה, להוציא מהכוח לפועל את ה-G5, את הנפש, רוח, נשמה, חיי יחידה, שזה החמש, לחבר אותם לגד, לג'י, לקדוש ברוך הוא. כי האדם הוא לא חומר, אפילו לא הגוף שלו. ואני כבר לא מדבר על זה שהנשמה צריכה לשלוט. ואני אספר לך סיפור קטן, אני לא יודע אם סיפרתי לך או לא, דניאל. אני הייתי פעם, הייתי בארצות הברית, ואני זוכר את ההתעוררות הראשונה שלי, ככה שעיקה בי פתאום, שנסעתי אחרי איזשהו רכב ב-I-95, אחד מהכבישים הארוכים והגדולים יותר באיסט קוסט, בארצות הברית, מפלורידה לכיוון ניו יורק, וראיתי איזה קדילק, מכונית ככה חדישה שרק יצא לשוק, בדגם החדיש של אותה שנה. ואז הייתי, מה לעשות, אדם חומרי, וכן, הסתכלתי על, מאוד אהבתי את הקדילק ואת הדגם החדש, ושמתי גז עם הרכב שלי כדי להצמד אליו, לראות את הדגם יותר מקרוב. ואז ראיתי שיש לו כתובת מכוערת מאוד על השמשה האחורית, שאמרתי, נו באמת, חבל, אם יש אלוקים, אני צריך לתת לי את הקדילק, לא, לא, הוא לא יודע לטפל בזה. אבל, טוב, אבל הסתכלתי על מה כתוב שם, והיה כתוב שם משהו באנגלית שעיקה בי, כתוב שם, I'm not a human being, אני לא בן אדם. I am soul, אני נשמה. And I am experiencing a human life for a period of time. ואני חווה חוויה של להיות אדם רק לזמן קצר. אתה מבין, אנחנו נשמות, אנחנו לא גופות. הגוף זה לא הזהות שלנו, נשמה יכולה לחיות הרבה צורות חיים, ויכולה להתגלגל גם בדומם וצומח וחי ומדבר אחר.
יש גלגולי נשמות. רשב"י מדבר על גלגולי נשמות. האר"י הקדוש מדבר על שאר הגלגולים. הנשמה שהחיצונים מתקנים בה, היא בגלל שהיא חיה, היא חיה ומתגלגלת ויש בה נצחיות. אבל לא כן החיצונים, יש להם פרק חיים אחד, הם מתקנים בנו, ולכן הם מנסים לשאוב מאיתנו את הסגולה המיוחדת הזאת, או כוחות חיים מאיתנו, כי אנחנו בעצם הבטריה שלהם. אנחנו מקבלים מהשכינה הקדושה, שכרגע עוזבת את הגלות ומגיעה חזרה לארץ ישראל, ופה תהיה הצלה, ושם יהיה כאוס נורא. כשאתה רואה כאוס בעולם, ואתה מבין שהולך להיות משטר צבאי באיזשהו מקום, תבין שהשכינה עוזבת שם את המקום, ושם הולכת להיות אנדרלמוסיה ומשטר צבאי, ואתה יודע לאן זה יכול להגיע. אבל פה השכינה באה לשמור על בניה בארץ הקודש. תגיד, תשאל אותי איך? לא יודע. זה תשאיר לה. השכינה יודעת איך להגן עלינו. לא בתבונה אנושית, תבונה אלוקית. תשמור עלינו, מכל משמר. אנחנו לא יכולים לקחת בחשבון את כל מה שיקרה. למה? כי לב שרים ביד השם, לב מלאכים ביד השם. והיה אם שמוע תשמעו על מצוותיי שאנחנו מצוות אתכם היום. אז הקדוש ברוך הוא משנה את הסיטואציה ואת הפסיכולוגיה במזרח התיכון ואת המאורעות, ונכנסים פה גורמים אחרים שהקדוש ברוך הוא מכניס לתמונה של ההיסטוריה האנושית. ולכן אנחנו לא צריכים לדאוג, אנחנו צריכים להישען לא על משענת הקנה הרצוץ של אמריקה שעומדת להתמוטט, עומדת להיכנס למשטר צבאי ואחר כך למשטר דיכוי וכו'. ולמשטר דילול, ועם הפם הקאמס, ועם כל מה שקורה שם. אלא להישען על הקדוש ברוך הוא, ולא על שום אדם, ואל תבטחו בנדיבי ובן אדם שאין התשועה, והגאולה לא עומדת לבוא מהממסד, ולא מהכנסת, ולא אפילו לא מממסד רבני של רבנים שנמצאים, ומקבלים מזכורות מהממסד, שהם מסונדלים והם מחויבים לומר את מה שהם אומרים כדי להיות, אתה יודע, הם לא יכולים לומר אפילו לא את מה שהם חושבים. ואם צריך לקום בכלילות ולעזוב את בתי אדמת אפר ואת העגבניות והפטטות ששמנו לנו בתוך המקרר, ואת ארגזי מתכת שאנחנו מסתובבים איתם בגאווה וקוראים להם מכוניות פאר ברחובות, ואת עולם החומר, קומי אורי מאפר קומי. להתנער מאפר, אנחנו לא אפר, אנחנו לא חומר, גם האפר הוא לא חומר, אבל להתעורר מהתודעה החומרית הזאת, שנפלנו אליה מתוך חטא צדת, ולהתעורר להבין שאנחנו של הקדוש ברוך הוא, ואנחנו צריכים, גם צריך ללכת אל הטבע ולחיות חיים יפהפיים בטבע, זה בסדר גמור, הקדוש ברוך הוא ישמור עלינו ויגן עלינו, מכל משמר לא צריך לפחד מכלום, וגם לא צריך לדאוג לכלום. זה צריך לתת לקדוש ברוך הוא לדאוג. הוא ידאג, זה בסדר. יש מי שדואג. השם יאבך והוא יקלקלך. נכון, אשליך על השם יאבך והוא יקלקלך. ויותר מזה, הבוטח בהשם חסד יסובבנו. וזה לא משנה מי בוטח בהשם. הבוטח, כל מי שבוטח, אפילו רשע בוטח, אפילו לא צדיק, בוטח. אתה בוטח, השם לא יחזב אותך. וצריך לדעת שאנחנו רוצים, למה זה חשוב? כי אנחנו צריכים להכין את עצמנו כהכנה, כמו שמכינים את עצמנו לקראת פסח כדי לקבל את האורות של פסח, כמו שאנחנו מכינים את עצמנו לחג השבועות כדי לקבל את האורות המיוחדים שבכל שנה מאירים ומזריחים ומאירים, כמו שאמר פחד יצחק, הרב יצחק הוטנר בספר פחד יצחק, לקבל את האורות המיוחדים של חג השבועות ואת האורות של ראש השנה, והכל תלוי בהכנה. מי שטרח בערב שבת יאכל בשבת. השביעי זה השבת, עם מקור הברכה, גם הגאולה היא שביעית, מוציאי שביעית בן דוד בא. אנחנו צריכים להכין את עצמנו גם כן לקראת הגאולה, כמו כל דבר אחר. אז איך מכינים את עצמנו? כשמתעוררים מעולם השקר, כשמתפקחים ממנו, כשמבינים שאנחנו לא חיים באותה קופסה שדמיינו לעצמנו, ששתפו לנו את המוח איתה, ואנחנו יוצאים מתוך המטריקס שהכניסו אותנו לתוכו. ואנחנו מסוגלים לחשוב מחוץ לקופסה, בצורה חופשית, ולא להיות משועבדים ועבדים נרצעים לשטיפת המוח של התקשורת. ואז אנחנו יכולים לחשוב מחוץ לקופשה ולראות את הקדוש ברוך הוא, את האור האלוקי, ולהתחבר אליו, ולא לפחד מכלום, גם לא מלחיות בטבע. ובאמת מה אנחנו צריכים? מה האדם צריך כדי לחיות?
אתה באמת באמת צריך את כל מה שאתה נושא על הגב שלך, ואת כל הכרטיסי אשראי, ואמריקן אקספרס, וויזה, ומאסטר קארד, ואמריקן גולד, ואני לא יודע מה השמות, אתה יודע, זה פשוט, אנשים נכנסו לסחרור מתוך עולם החומר, שרצו להכניס אותם לסחרור, שזה היה פה, הייתה פה כוונה, לשלוט על האדם, עם בהתחלה עם כרטיסים, ואחרי זה עם שבבים, ואחרי זה עם כסף וירטואלי, ואחרי זה בלי כסף וירטואלי, ואחרי זה עם רעב, ואחרי זה עם בינה מלאכותית, ואחרי זה עם השתלטות על התבונה האנושית. תחשוב לרגע מה קורה ברגע שמוכרים לך את האשליה, שאם תתחבר לבינה מלאכותית אל הידע, אל כל הדטה העולמית, אז אתה תהיה הרבה יותר חכם, כך ימחרו לך את זה. אבל התמחור הוא שקר, הוא הונאה, ולמעשה אתה לא תהיה יותר חכם, אתה תהיה העבד של הבינה המלאכותית. אתה מבין? אתה תהיה משועבד, כי הבינה המלאכותית תכתיב לך מה לעשות ואיך לעשות, כי יותר יהיה לך מאגר ידע ודאטה הרבה יותר גדול, ואתה תהיה המין האנושי, התבונה האנושית החופשית תהיה שבויה. זה חטא עץ הדעת בשלמותו. מכיוון שלא בחרנו להיות עבדי השם, מכיוון שאנשים לא בחרו להיות עבדי השם, הם יהיו עבדי הרובוטיקה, עבדי הטכנוקרטיה, עבדי הבינה המלאכותית, שתשתלט על מין אנשים. וכדי לצאת מחטא עץ הדעת, צריך ומלאה הארץ דעה את השם כמים לים מכסים, לתקן את החטא של עץ הדעת, ולצאת מתוך התפיסה הזו של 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 להוציא את הקדוש ברוך הוא מרכז החיים שלנו ולהסתדר בעצמנו ולנסות לתקן את העולם כפי שאנחנו מבינים, כי אנחנו נוביל אותו לאבדון. והקדוש ברוך הוא מחכה אבא בשמיים, מחכה לבנים האהובים שלו, לעם ישראל שהוא אוהב אותם. שיבוא ויתחבר אליו, כי הוא ברא את העולם בשביל זה. אם לא ברית יומם ולילה, חוקות שמיים וארץ לא שמתי. על מנת כן, ברא הקדוש ברוך הוא את העולם, כדי שהברואים יתחברו אליו. זה שהקדוש ברוך הוא יכול להתחבר אלינו, זה כאילו הנחתה מלמעלה, אבל הוא לא רוצה את ההנחתה מלמעלה, הוא יכול לתקן עולם ברגע, אבל הוא נותן לחושך הזה, כדי שאנחנו נעשה מעשה למענו, ונהיה בקואליציה של בורי עולם. ובאופוזיציה של הסית רעך, ולא ההפך, כי עוד מעט הקדוש ברוך הוא ידליק את האור, והיה השם לאור יומם, כן? וממש כמו שהשמש זורחת, והיא עובדה מדעית עבורנו, כך אור השם יזרח, והאמת האלוקית תהיה ברורה, היא תהיה עובדה. ואז מי שהיה באופוזיציה של הקדוש ברוך הוא, נגד מלכות השם בעולם, אז הוא פשוט, או בכלל, יש דרגות בזה, כי אם הוא היה גם בכלל נגד, הוא היה אויב של אותה מדינה אלוקית, אז בכלל אין לו מה לדבר, ואם הוא היה באופוזיציה, אז בכלל אין לו מה לדבר. אבל אם הוא היה בקואליציה של בורא עולם, ונלחם למען לקידוש השם, לקרב את בניו של הקדוש ברוך הוא, לכבודו של הקדוש ברוך הוא בעולם, כי זה כבודו, בניו הם כבודו. בניו הם כבודו של הקדוש ברוך הוא, אין מלך בלא עם. והקדוש ברוך הוא, השם מלך, השם מלך, השם ימלוך לעולם ועד, הוא המלך האמיתי שלנו. ואין לנו מלך, אלא אתה. ברוך אתה, השם גאל ישראל, והוא גואל ישראל. וכפי שאמרתי, הקדוש ברוך הוא שליח. השליח שלו זה, משיח הוא שליח, זה משיח, משיח שליח. הוא לא בא לבלוע את האור למען עצמו, הוא לא בא לקחת לעצמו את הכבוד, הוא לא בא להמליך את עצמו, הוא לא עושה, זאת לא המטרה שלו, המטרה שלו היא להכניע את כל כוחות הרשע, ואת כל האנשים שקיבלו מלכות, והתגאו, ועשו פשעים, וידיהם דמים מלאו, וחתרו תחת כל מוסר, ופשעו כנגד המין האנושי. ובסופו של דבר, תראה מה בני אדם עושים עם מלכות. המלכות היא לא שלהם, והכבוד הוא לא שלהם, כי השם הוא מלך הכבוד, והשם הוא המלך. ולכן צריך להחזיר את המלכות ואת הכבוד לקדוש ברוך הוא, שהוא ימלוך על המין האנושי. וזה מה שעושה משיח בן דוד, הוא מכניע את המלכויות האחרות, לא בשביל להשאיר אותם תחתיו, אלא בשביל להעביר את המלכות לבורא עולם, ולהמליך אותו על האנושות כולה. לכן כולנו צריכים לדעת דבר אחד, אין לנו, אנחנו צריכים לשדרג את התודעה שלנו לתודעה יותר חשובה,
כפי שאמרתי, רוחנית. אני, כפי שאמרתי, סיפרתי לך את הסיפור הזה שלי עם הרכב, כדי להסביר לך שפתאום אתה קולט שאתה נשמה ולא גוף. ואני זוכר את עצמי אחר כך מגיע הביתה וחותך סלט, ופתאום עגבניות מלפפונים, ופתאום תוך כדי, אופ, בטעות, חתכתי את האצבע. ואז אמרתי, רגע, וואו, נחתכתי. אני אומר את זה לבן דוד שלי שנמצא שם בסלון, דרך החלון מהמטבח, ופתאום אני תופס את עצמי, אני אומר עצמי, רגע, לא, אני נחתכתי. זה הגוף, זה האצבע של הגוף, של הנפש, של הרוח, של הנשמה, של החיה, של היחידה, של הניצוץ האלוקי שבי. למעשה, מי זה האני הזה? זה גוף. לא, השליטה והעבדות נובעת מתוך החומר. לכן צריך להביא את עם ישראל בחומר בלבנים בכל עבודה בשדה. כי ברגע שאתה נופל, יש לך את חורבן הדעת, ואתה לא מבין איך נברא האדם במקור שורשו כרוחני, כאור וכנצחי, בגן עדן מקדם, שהעולם לא היה בו רוע ושרשרת המזון, ולא היה בו, וכשאתה פתאום תופס שהעולם הוא, גם הוא בעצמו, במקור שורשו, הוא דבר אלוקים, הוא תדרים רוחניים, ספירטואליים, הוא וייבריישן, תדרים שמתקיימים, והחומר הוא אשליה, ולא צריך ליפול לאשליה הזאת, לא צריך ליפול לאשליה שיש רק טבע בעולם, או שיש בכלל טבע בעולם. ברגע שאתה מבין את זה, ואתה מתחיל לתקן את הדעת, אתה מתחיל להבין שמלא ארץ, אתה מתחבר לקדוש ברוך הוא, אתה מתחיל להבין שבעצם אין לי מה לפחד. ממה אני מפחד כל כך? כשאתה חושב שאתה גוף, אז פלר, השולטים, אבל כשאתה מתחיל להבין שאתה נשמה, ושגם הגוף שלך הוא בעצם רוחני, אתה מכיל עליו את האלוקות, על הגוף עצמו, לא רק על הנשמה, את החוק האלוקי. אני רוצה להגיד לך, תראה, אני אמרתי את זה, אולי אמרתי את זה בהרצאות אחרות, אבל אני אגיד את זה עוד פעם. יש סולם, והסולם הזה הוא, יש בו 50 שערי טומאה עד לנקודת האפס, כן, שאתה עולה מינוס 50 למינוס 49, אתה יכול להגיע עד לנקודת האפס, ומנקודת האפס יש פלוס 1, פלוס 2, עד שער ה-50. 100 דרגות. ולמעשה, כשעם ישראל יצא ממצרים, הוא היה בדרגה ממתת שערי טומאה, מינוס 49. אם היינו שערים עוד קצת, הם הגיעו לשער ה-50, התודעה האנושית הייתה נלכדת בידי החיצונים, היה צריך להחריב עולם, כי היה נתק בלתי הפיך בין הברואים לבורא. כי הם נשלטים על ידי החיצונים. כבר ברגע קריטי מאוד של דרגה מינוס 49, לפני נזק בלתי הפיך, הציל אותנו ממצרים, לכן צריך למהר ולהזדרש שלא יחמיץ בצעקם של ישראל, והוציא אותנו אל המדבר. ועם ישראל, כן, ברגע שעם ישראל ראה את הניסים, והקריב קורבן פסח, והקריב ועשה ברית מילה, כן, דם מילה ודם הקורבן, הוא הגיע לנקודת האפס. ו-50 יום אחרי זה, עם יציאת מצרים, היה מתן תורה, כי הם הגיעו לדרגת ה-50. ויחן שם ישראל כאיש אחד, בלב אחד, כי בסופו של דבר, כשאתה בסית, אתה נתון תחת כוחות הטומאה, אתה מתפרד, אתה פרוד. אבל כשאתה נמצא בתוך כוחות, בתוך הקדושה, אתה הולך ומתאחד ומתאחד ומתאחד, עד שמצב שבו, ואיחן שם בלשון יחיד, כאיש אחד בלב אחד. שמע ישראל, השם אלוקינו השם אחד, ומי כעמך כישראל גוי אחד בארץ. מגלה את ייחודו של הקדוש ברוך הוא בעולם, וזו מטרתו. ולמעשה, כשהאדם נמצא במצב של ירידה למצרים, אסור לו לשוב למצרים, זה מצב שבו הנפש הבעמית שולטת על הנפש האלוקית, והנפש האלוקית היא שבויה והיא גולה וסורה, והיא שבויה ומשרתת את הגוף. ואני אגיד לך איך זה נראה. זה יכול לכאורה להיראות יפה. זה נראה שנטי כזה, אתה יודע, וואו,
הרבה, כי הנשמה היא רוחנית, אז כאילו ברגע שאדם מעדיף את הרגע, את חיי הרגע על פני חיי הנצח, אז כאילו הנצחיות של הנשמה משרתת את חוויית הרגע, ואז אתה מרגיע את הנצח, ואז אתה כאילו מבזבז את הבטריה האלוקית הזאת בשביל חיי רגע, בשביל הבל. וזה נראה יצירתי, ופיסול, ואומנות, ושנטי, וצבעים, ובגדים, וגיטרות, וזה יכול לראות פריקי, ויכול לראות יפה. אבל זה הסימפטום של שליטה של הנפש הבאמית על הנפש האלוקית, שהיא מקרינה מתוך הגוף ומתבזבזת, ויורדת מצרימה, והולכת ונגמרת. זאת אשליה שמתעתעת, של כביכול, וואו, זה נראה צבעוני, זה נראה יפה. זו בדיוק האשליה, כי הנשמה משרתת את הגוף, היא מתבזבזת כביכול. אבל כאשר הנשמה שולטת על הגוף, אתה מגיע מנקודת האפס, מתחיל לטפס, פלוס אחד, פלוס שתיים, אתה, לכיוון שער ה-50 עד מתן תורה ביום חג השבועות, אז מה קורה? אז הנשמה יותר שולטת על הגוף, יותר שולטת על הגוף, יותר שולטת על הגוף. אז התודעה המשתנה של האדם, שהוא נשמה שהוא נשמה ולא גוף. וככל שהוא נשמה ולא גוף, אז למעשה הוא מגיע למצב שבו יותר קל לו להשתחרר מחומר. יותר קל לו לקום, הוא יותר קליל לקום ולעשות, ולעזב את כל הקופסאות האלה, ואת כל השביעה הזאת, ולצאת לחופשי. הוא לא שבוי, הוא פחות שבוי בתוך עולם החומר. כי מה ששווה אותנו זה מצד הגוף. ולמעשה, הוא מתחיל לטפס והנשמה שולטת יותר ויותר ויותר עד שהוא מתעלה לדרגה שהוא מגיע לשער 50. משער 50, אתה יודע מה קורה? הגוף עצמו הופך להיות אלוקי. הגוף עצמו, אתה מקבל, מה זה הגוף עצמו הופך להיות אלוקי? גם הגוף בעצמו הוא רק משרת את הנשמה באופן אבסולוטי. הוא מוציא מהכוח או לפועל. אני מדבר על זה כל יום, איזה כיף שאני, כיף לדעת שאני נמצא בתודעה הזאת, וואו, כאילו, מדבר. שזה מוציא, שהגוף עצמו מוציא, משרת, הוא משרת את הנשמה. כמו שהטכנולוגיה המתקדמת בתקופתו של מאה חמישי, תשרת את הנשמה. היא תשרת, הם יהיו עבדים, ועבדו זרים צונחם, אז הזרים זה אפילו לא בני אדם, זה רובוטיקה. הם יעשו את העבודה האוטומטית ויהיו עבדי המין האנושי, והמין האנושי יתחבר, יש לו תפקיד אחר, יתחבר אל האלוקות. ולעבוד את השם. ומה שיקרה זה שאפילו הגוף עצמו, אנחנו פתאום נשתחרר מתודעה שהגוף בכלל חומרי. אנחנו נבין שהוא כל כולו תדרים אלוקיים, שהוא המילים נעשה אדם מהדהדים, והם אלה שיוצרים את האדם, וזה דבר אלוקים, וזה לא חומר, והתפיסה של הגוף כחומר, ושל העולם כחומר, זה תוצאה זו תודעה נפולה, כי תוצאה מהגירוש מגן עדן, ותוצאה מחטא צדת ואכילת פרי המרד, נגד הקדוש ברוך הוא. ולמעשה אנחנו נחזור חזרה למצב שבו אפילו הגוף הוא נצחי. וזה בתחילת המתים, יבולה המוות לנצח, ומחר השם הקים דימה מלכות פנים. אני מאמין בלב שלם, הרב, שאם בן אדם יגיע לתודעה הזאת וליישום של כל התורה כולה, הוא יימנע ממוות. דניאל, איזה בעיה יש לאדם שבוטח בהשם באמת ביטחון מלא, ממי הוא יפחד, ואם הוא מבין שהוא לא חומר, אז מהצד הזה, מצד החומר, הוא נשבע, הוא נופל תחת השביעה והעבדות של הסטרה. אבל ברגע שהוא לא תופס את עצמו ככזה, לא תופס את העולם ככזה, מבין שהקדוש ברוך הוא, אתה מחיה את כולם, באמת, ושויפח באפיו, מן דנפח, מדילה נפח, מתוכיותו, מפנימיותו נפח, ואנחנו חלק אלוקה ממעל, והקדוש ברוך הוא, כן, נכון, יש הבדל בין הנשמה לאלוקות, אנחנו, בסך הכל, הנשמה שלנו היא כלי לספירות העליונות, שהן בפנימיותם, אנחנו לא, יש הבדל, אנחנו אומרים, אלוהי, פסיק, נשמה שנתת בי תורה, יש הבדל בין הנשמה לאלוקות, כן, אנחנו, אבל הקדוש ברוך הוא זה שנפח בנו את נשמת רוח החיים, ולכן יש לנו את היחס, אנחנו, כל נשמה מתגעגעת ונחשפת, וכל תחושת הבדידות שתדעו לכם, היא נובעת מאיזשהו כיסופים עלומים
שיש לה נשמה רק לבורא עולם. אנחנו לפעמים הרבה פעמים נמצאים בתוך עולם החומר ולא מבינים מאיפה הגעגועים האלה, מאיפה התחושה הזאת של צמאון כזה, של למה אנחנו בדיוק צמאים, מה אנחנו רוצים מעצמנו, לא יודעים איזה... רבותיי, זה הנשמה, היא נחשפת, מתגעגעת, וחשיקה וחפיצה וכיסופים למקור שורשה, כי כל דבר נמשך לשורשו, ואנחנו, מקור שורשנו זה בורא עולם, זה הקדוש ברוך הוא, זה השם הגדול והקדוש הנורא והנשגב. ולכן אנחנו, אתה יודע, חוכמה זה כוח מה? כוח המהות. כשאתה לוקח משהו, חפץ, ואתה עוזב אותו, אז הוא נמשך למקור שלו. אז אם הוא חול, אם הוא עפר, אז הוא נמשך לעפר. אבל אם אתה מדליק גפרור, הלהבה עולה לאן? למעלה. למה היא לא יורדת למטה? הרי כביכול, לכאורה יש כוח משיכה, נכון? אז היא צריכה לרדת למטה, לא? למה הלהבה עולה למעלה? נמשכת לשורשה, לגלגל החמה. והנשמה נמשכת לשורשה. כוח מה? כוח המהות של כל דבר, מעבר להבנה, מעבר לבינה, נמשכת אל המהות, אל קור מחצבתה, אל האלוקות, וזה הגעגועים והאהבה האינסופית שיש לנשמה לבורא עולם. אנחנו נמצאים בתוך החומר, אמנם יש לנו כיסויים וכיסויים ואשליה ונופלים לתוך ה... אבל ברגע של אמת, או כשאדם לפעמים עומד אל מול פני המוות, או אימת המוות, הרבה פעמים, כל המחיצות האלה בבת אחת, כמו דונג נמס, והנשמה צועקת, היא הרבה, יש לה כוח לצעוק אפילו מעבר אליך, היא צועקת ישר בתדרים הכי עמוקים, ישר מעומק הנשמה, לא בגלים קצרים, בגלים ארוכים, היא משדרת בגלים אלוקיים ארוכים, מנשמת האדם לנשמת היקום לבורא עולם, לא מהחיצוניות אל החיצוניות, לא מהגוף אל הגוף של העולם, אלא מנשמת האדם אל האלוקות שהיא נשמת העולם. אני רוצה לרגע לדבר על זה שלנו אסור לסמוך על משנה תקני הרצות של אמריקה. זה כל הנביאים בכל הדורות. נכון, כי אתם יכולים לראות את החורבן מתחיל שם, משם מתחיל החורבן. אבל הוא יימשך, הוא יימשך לכל העולם. וכפי שאמרתי, בציון תהיה פליטה, אבל גם כן, כל הנותר בירושלים זה זכריה, כל הנותר בירושלים קדוש יאמר לו, כדוד, כבית דוד, כמלך השם. למה? מכיוון ש... מה זה קדוש יאמר לו? הוא נבדל, קדוש זה נבדל. קדוש זה אדם שגם בשעת הצרה והמצוקה, כשבדרך טבע אנשים כביכול רואים פה, וואו, פחד גדול, וכביכול בורחים מפה, בדרך טבע כדי להינצל, ישר הולכים למקומות המסוכנים ביותר. אבל הם לא יודעים את זה. אבל הם בורחים ישר, ולמעשה מי שמחזיק באמונה ובא לארץ הקודש, והשכינה עוזבת את העולם ומגיעה לפה כדי לשמור עלינו, וכאן תהיה הצלה, בציון תהיה פליטה. אז לכן צריך לדעת דבר אחד, אנחנו, אשליך על השם יאהבך, לא רק בעניין הכלכלה, והוא יכלכלך, כן, אבל יכלכל אותך חיים, יכלכל אותך מזון, יכלכל אותך שמחה, יכלכל אותך... נכון, חיים של שלמות, חיים של אמונה תמימה, תמימה לא טיפשה, לא פתיה, לא בבחינת שומר פתאים, אלא בבחינת תמים ושלם, כמו יעקב אבינו, שידע לומר ללבן, אחיך אני ברמאות. ידע להילחם מול שרו של עשיו. הוא ידע להילחם והכין את עצמו למלחמה, דורון, מלחמה ותפילה, והכין את עצמו גם למלחמה. הוא תמים, אבל הוא לא טיפש. הוא לא פטי. תמים זה אדם שלם שיודע, טב ללעיניש למין דע ביש ולמין דע טב, ולמה דע רפא כמה מראה. טוב לו לאדם שידע רע וידע טוב, ויחזיר את פניו לאלוקיו. כי אז הוא בעצם מממש את האדם שבו בשלמות, כי הוא יודע ובוחר ובוחר בטוב. הנה אנוכי נותן לפניכם את החיים ואת הטוב ואת המוות ואת הרע, הוא בחרת בחיים. אבל ברגע שאדם, הוא לא יודע, אדם חי לפי ידיעותיו. ככל שהוא לא יודע, גודל הבחירה שלו יותר קטנה. כן? אני לא יודע, אתה יודע, כך למשל, ילד קטן. אז כשילד קטן, כשאתה רוצה לפתור לו את הבעיות, אתה פותר אותם
עם חפיסת שוקולד, עם קוביית שוקולד, עם סוכריה על מקל, זה בזה נפתרו הבעיות שלו. הוא לא צריך משכנתה, הוא לא צריך וילה, הוא לא צריך מעמד חברתי, הוא לא שם. וגם נער לא צריך את כל זה, הוא צריך, אני יודע, אולי אם הוא נער חילוני אז הוא רוצה אופנוע, או שהוא רוצה רישיון רכב, או לא יודע מה, או לקנות לעצמו איזה מכונית עם פנסי ערפל, או לא יודע מה, כל אחד עם הקשקושים שלו, אבל כל אדם חי לפי ידיעותיו, שמתבגרים מעולם החומר, ומתפכחים ממנו ומתבגרים יותר, אז אדם חי לפי ידיעותיו, כשאדם יודע יותר, ויש לו ספקטרום רחב יותר של ידיעות, אז כגודל הידיעה שלו, גם גודל הבחירה שלו ומימוש הבחירה החופשית שלו, ואז הוא אדם שלם יותר. לכן יש לנו עניין גם כן לדעת באיזה עולם אנחנו חיים ומה הם הסכנות כדי לדעת להימנע מהם ולהזהיר ולהיזהר ולהתפלל על הגזרות ולהתפלל כשאתה אומר מלכות הרשעה מהרה תעקר ותשבר ותמגר ותחלם ותכניעם ותשפילם, לדעת על מי אתה מתכוון, לדעת לכוון על הקבל ולדעת לכוון על האילומינטי ולדעת לכוון על כל כוחות הרשע שיש בעולם ולדעת אפילו את הזהויות שלהם. כן. היום קיבלנו כמה עדויות על החיסונים בבית ספר. אחות בבית ספר ששלחה אלינו עזרה לא לשלוח את הילדים בבית ספר, בדיוק מה אמרו לה שעכשיו אף אחד לא יכול להיות, אם יבואו נתני לבית ספר, אז אף אחד מהעובדים של הבית ספר לא יכולים להיות בחדר עם אותו ילד שנסיק של נתני נכנס עם הילד לחדר. זה ההוראות. ועכשיו מישהי שולחת לי מכתב מבית ספר, הורים יקרים, שלום וברכה, איננו להתקים כי בתאריך קו ד' בסימן, ב-16/6/2020, יערך לביתכם חיסון בבית ספר, אינכם מתבקשים להעביר פנקס חיסונים לבית ספר בהקדם, במידה ואין ואינכם פנקס חיסונים, נערך סופת הקישור, עם שם מלא, תעודת זהות וכל החתימה. אז אני אגיד לך דבר אחד, א', לא לשלוח את הילדים, באותו יום לבית הספר. ודבר שני, בוודאי בוודאי לא עם פנקס חיסונים, ובוודאי בוודאי לא עם אישור, אלא פשוט מאוד לא לשלוח את הילדים לעשות חיסונים. זה חד משמעי. ואתה האחות שאמרה את מה שאמרה, היא שפרה ופועה. אנחנו נמצאים, ותראינה המילדות את האלוקים, הם לא חששו מפרעו. הם חששו מהקדוש ברוך הוא, ומכאן צריכות האחיות יראות שמיים ללמוד ולעשות, כי שם אנחנו, שם, בדיוק שם. אני יודע שיהיו אנשים שיחלקו עליי, וזה בכלל לא חשוב. אני אגיד את האמת, ואני לא אבוש ולא אכחד ולא אכחש, כי זאת האמת, ותתמודדו. לא לשלוח את הילדים לעשות חיסונים, ולהיזהר מזה ומאוד מאוד. דעו לכם שאותה חברה, תזכיר לי את השם של החברה הזאת? נטלי. נטלי, נטלי. אוי אוי, שהשם נותן... נטלי זאת חברה שנרכשה על ידי הסינים. לפני כמה שנים. ב-70 מיליון דולר. וכרגע החיסונים שאנחנו, שהם ייתנו, אז אני לא רוצה לספר לך מאיפה, מה ואיפה, אני לא רוצה לחזור חזרה על מה יש, מה מכילים החיסונים. אם זה כספית שגורמת לקרינה וגורמת לסרטן, ואם זה אלומיניום שחודר את מחסום ה-BBB, Brain Bridge Bureau, שזה בעצם גוף זר במוח ויכול לגרום לאוטיזם וכל מיני בעיות אחרות, ורכיבים אחרים שניסו אותם על בעלי חיים וגרמו לחולי בקרב בעלי חיים, או אפילו לתמותה בקרב בעלי חיים, ומשתמשים בהם בתוך החיסונים. אז אולי זה פותר איזושהי בעיה צדדית, כדי שעל פניו תוכל לראות בזה שהיא תועלת מיידית, אבל הטווח הארוך זה נזק. אל תפשעו בילד. ואגב, החיסונים יתחילו בבית הספר הדתיים. רק שידעו לכם, התחילו בבית הספר הדתיים. כן, זה ברור. התקשורת אתם מנותקים מכל מה שאנחנו לא מנותקים ויודעים. אז הכי קל קודם כל לספר שמה, ואז יעברו אליהם.
כן, אבל אני רוצה להגיד לך שאדלשטיין, שהפך להיות שר הבריאות לאחרונה, הודיע לא מזמן שהבדיקות הם כבר לא יערכו רק בבתי ספר, אלא הם רוצים להרחיב את זה, כן, כי זה כחלק מהתקנות לשעת חירום, להרחיב את זה לא רק בבתי ספר. אז פה הסכנה הולכת וגדלה, והיא לא רק בבתי ספר, אלא היא ברחב, בכלל היא יכולה להיות גם במרחב הציבורי ובמקומות אחרים, ואולי גם בבתים. אתה מבין? זה, לשם זה הולך להגיע. יש לך את התקנות לשעת חירום, שזה נראה הליך ממש של השתלטות לא דמוקרטי, והייתי אומר שזה קיצה של האשליה הדמוקרטית. גם עד עכשיו היו הרבה אנשים שהיו בתוך אשליה של דמוקרטיה, כמו שאומר חבר הכנסת אייכלר מאגודת ישראל, או מדגל, הוא שאומר שמדינת ישראל היא אשליה של דמוקרטיה, אז היו הרבה אנשים שחיים את האשליה הדמוקרטית, אבל עכשיו זה מתנפץ להם בפנים, הם רואים שבעצם מעיקר לא הייתה דמוקרטיה. זה משחק שצריך להכיר אותו יותר טוב. אז יש אנשים שהם באמת רדודים, הם באמת לא מבינים שיש פה משחק דמוקרטיה, אבל מדובר כאן בדיקטטורה, שחזותה דמוקרטית. לא יתפכחו מהאשליה, אבל אוטוטו אנשים יאלצו להתפכח מהאשליה, כי זה פשוט יכה בהם, העובדות יכו בהם. וזה מגיע במהירות הבזק, זה לא צריך להמתין לזה הרבה. גם נתניהו לאחרונה, אם שמת לב, הוא ניסה ככה לעגל פינות ולומר, לצחוק על הקונספירציות כאילו, כן? אגב, אני רוצה להגיד לך משהו, אנחנו לא קונספירטורים, אנחנו לא. אנחנו חושפים קונספירציה של הממשל, או של הממשל העולמי, או של ממשלת הצללים, אנחנו חושפים אותה. זה לא אנחנו הקונספירטורים, זה הם הקונספירטורים. קונספירציה זה קשירת קשר. אנחנו אנשי אמת שחושפים אותם, ומה שנקרא, name the monster in the dark. תגיד, תחשוף את המפלצת בחושך, שנמצאת בחושך. אנחנו מאירים בחושך כדי להראות את המפלצת שמסתתרת, שמתנהלת בצורה של אפלה וחושך ואפלה כשומרי הסף שלהם. אז להזכיר לכם, נתניהו תרם 60 מיליון דולר למאמץ העולמי נגד קורונה, ולהזכיר לכם, 60 מיליון דולר קמה חברת סטארט-אפ ישראלית לייצור שבבים. אז בסדר, הוא יעגל פינות. ויגיד, לא, אני רק אמרתי, כאילו זה חיישנים, זה מין טבעת כזאת. עכשיו זה בדיחה. לפני כן זה היה, לומר את זה לא בבדיחה, אבל בכלילות כזאת, כדי שדבריו יתקבלו, בשעשוע. ועכשיו זה בדיחה. אבל מאוד מעניין שמתחת לפני השטח מתנהלים דברים אחרים. והדיספשן והתרמית, והדרך שבה הם בחרו להוליך שולל את הציבור, זה לומר דבר אחד שישתמע טוב לאוזניים באוכלוסייה, ולעשות דבר אחר. זו דרך של הונאת, של פסיכולוגיית המונים, של להוליך שולל את הציבור. אז לצערי, זה מה שקורה. גם תקנות שעת חירום, זה נשמע לך, הרי ממי מקבלים את ה... מי מקבל אדלשטיין עכשיו, או שר הבריאות, או משרד הבריאות, את ההוראות שלו? מ-HWO, כן, מ-World Health Organization, WHO. אבל ה-HWO, כן, לא, World Health Organization, WHO, זה מי הם הראשים שלהם? ביל גייטס מינה אותם. כן. האם יש להם רקע שאנחנו יודעים שהוא רקע שלילי? יושב ראש שם, כן, יודעים. יש לו רקע באתיופיה של, שהוא מואשם בגרימת מוות של, של, של מיליונים. הבחירה של ביל גייטס היא מוצלחת? לא. היא לא מוצלחת מבחינתנו, היא אולי מוצלחת מבחינתו. הכוונות שלו הן טהורות? בוודאי שלא. אנחנו רואים שהוא מדבר על דילול. הוא בעצמו מדבר על דילול חד משמעי. כשהוא עומד על הבמה ואומר שזה צורך. חייבים לדלל.
אז מי שיבוא ונסה עכשיו לומר שביל גייטס הוא צדיק, שמעתי שזה רב שעלה לשידור ואמר משהו כזה, שמה פתאום, הכוונות שלו טהורות, ומה אתם באמת מאמינים לזה, ובניסה כאילו להציג את כביכול את הקונספירטורים כאילו כדיבילים, כשוטים. לא, הם לא קונספירטורים, אנחנו חושפים את האמת של אנשי הקונספירציה, קונספירציה זה קשירת קשר, אנחנו חושפים את קשירת הקשר. וכן, כן, ביל גייטס הוא לא צדיק, הוא רשע גמור, הוא מראשי המוציאים מהכוח אל הפועל את האג'נדה של הסדר העולמי החדש, וזה ה-WHO, המשרד הבריאות העולמי. דרך האום, גם האומות המאוחדות הם אנטישמים, אתה יכול לראות את זה, זה ברור. מי שלא יודע את זה, אז לא יודע א' ב' בפוליטיקה. וברור שמשם, זה משרד הבריאות העולמי, הוא בעצם תת ארגון בתוך האומות המאוחדות. וברור שהם אנטישמים. וזה ברור שהם אנטישמים, דניאל. ברור שהם אנטישמים. וממי אתה מקבל הוראות? ממי אתה מקבל הוראות? אז אם אתם מקבלים הוראות מגוף שהוא אנטישמי, שיש לו אג'נדה מוכתבת של האומות המאוחדות, שהם לוסיפריאנים, כי הם אנשי עידן החדש, והם לוקחים את הספרים של אליס ביילי, 24 ספרים של אליס ביילי, שהיא ממשיכה דרכה של אריונה פטרובה בלבצקי, שהקים את האגודה התיאוסופית בניו יורק, שכותבת בספרים שלה, בדוקטורינה הסודית ב-1888, שהסמך מם הוא השליט העליון, והאלוקים של היהודים הוא אויב, אז תבין לרגע למה דווקא החרדים מותקפים. אנחנו כביכול עבדי לחושך בעיניהם. אז לפרק את מלחמת תרבות בשיטות סמויות לפרק את החברה החרדית או החברה הדתית. מה יש פה לדבר? כדי ליצור מזרח תיכון חדש, שבו אין דת, של אתאיזם כביכול. להכשיר את הקרקע לקראת דת עולמית של הסמך מם, שהיא בעצם דת אתאיסטית. הם לא מאמינים באל מעל הטבע, שברא את הטבע, אלא ב-Supreme Power of Nature, שהכוח הרוחי של הטבע. אז ברגע שאתה מקבל הוראות משרד הבריאות, שמשרד הבריאות מקבל הוראות מארגון אנטישמי, ומאנשים אנטישמיים, אז מה, לאן הם שואפים בדיוק? מה, איפה השכל? מה לא רואים פה? מה לא ברור בכלל? אם באמת מישהו רוצה להיווכח, והוא לא בטוח, אז יש מסמכים. מה המסמכים של האום? תפתחו, אג'נדה 21, יש את המסמך הזה, גם לי יש את המסמך הזה, יש עוד הרבה אנשים אחרים את המסמך הזה, גם לומדים אותו באוניברסיטה. יש את המסמך של 2030, שהוא גם כן, כל התכלית שלו זה לזרז, עכשיו, בבזק, לזרז את כל התהליך של אג'נדה 2021, שנחתמה על ידי האומות המאוחדות בשנת 1992, ועכשיו רוצים לזרז את זה, לזרז את התהליך לסדר עולמי, ולדילול האוכלוסייה, והם כותבים את הדברים. אז הם לא מתביישים מאף אחד, אפשר לראות מסמכים. אפשר גם לראות את המסמך של נאסה, שגם שם, בעמוד 93, הם כותבים את אותם דברים, מכריזים מלחמה על האנושות. אז מה, למה לברבר סתם ובלי להסתכל על המסמכים? נא להסתכל על המסמכים, ללמוד אותם יותר טוב, לראות מה האומות המאוחדות אומרות בעצמם, לראות מה נאסה בעצמו אומר, ואז להבין יותר טוב את המפה, גם לראות מה כתוב בכתבים של הבונים החופשיים, של אלברט מקי, ומה הוא כותב, אלברט פייק, גם אלברט מקי, גם אלברט פייק, בספר מורל אנד דוגמה שהוא כותב, למעשה שהאל העליון זה, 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 זה הסמך מן, והאלוקים של היהודים, האלוקים של התנך, זה אל החושך, הוא נגד האנושות, הוא, והעיקר לא להאמין בו, להאמין בסמך מן. אז יתפך להם גלגל השכל. תשים לב שכל המאבק פה הוא חזרה בגן עדן מקדם, האם אנחנו עובדים את שם הוויה, או הם בחרו לעבדות את הנחש. וזה שוב פעם חוזר לאותו מקום, אנחנו רוצים לתקן את חטא עץ הדעת, והם רוצים לקלקל עוד יותר את הדעת, להגיע עד לשליטה טוטליטרית בדעת האנושית על ידי טכנולוגיה מתקדמת. אנחנו נצטרך לחזור למדבר, כי אנחנו כבר היינו במדבר ויש לנו רקע. אנחנו
הקדוש ברוך הוא הוציא אותנו למדבר לא סתם. מעשה אבות סימן לבנים. היינו 40 שנה בבועת נס, אחת גדולה עם שבעה ענני כבוד, עם עמוד האש ועמוד הענן, עם מן מן השמיים, ביום ההוא יוצאו צבאות השם מארץ מצרים. אנחנו חווינו את החוויה של לחיות במדבר 40 שנה. לא 40 יום, אלא 40 שנה. כהכנה. כן? מעשה אבות סימן לבנים. אנחנו בני בניהם של אותם לוחמי קומנדו אלוקי, שיצאו לתקן עולם, יצאו ממצרים, מכל התומעה של הרייך הרביעי, שבעצם לוקח את כל האידיאולוגיה שלו ממצרים העתיקה, ואנחנו יצאנו כדי להאיר את העולם, אור לגויים, ולהציל את כל האנושות כולה מידי העמלק ומידי כוחות הרשע שהם כרתו איתם ברית, כן? עבדי הנחש, ולמעשה אנחנו נצטרך לחזור לטבע, כמו שקיבלנו את התורה שם, צריך לקבל את המשיח שם, משיח בן דוד ואליהו הנביא שם, זה לא אני אומר את זה, זה מדרש משיח. זה מדרשים של חז"לים, מי שמאמין בחז"ל, מאמין בזה. מי שלא מאמין בחז"ל עד הסוף, אז הוא אומר, טוב, תשמע, בוא'נה, אולי כבר היה, כי הייתי אתמול בבניאס. אתה מבין? אז יש אנשים שפשוט לא יודעים איך להתייחס לדברי חז"ל. דברי חז"ל הם בסלע. צריך להאמין בדברי חז"ל, וצריך להאמין בדברי הנביאים. ויש לנו מספיק מפרשים נאמנים לפרש לנו דברי הנביאים, לא אנחנו מפרשים אותם, יש לנו את המלבים שמפרש אותם. אם אני בא ואומר שיבואו אומות העולם לצבוע לירושלים וחרב איש באחיו תהיה, קומי אורי על, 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 על גבר רועי ועל על, על רועי ועל גבר אמיתי, אז מסביר המלבים, רועי זה מוחמד, ושהוא חושב שהוא רועה מטעמי, וגבר אמיתי זה שמתחרה בי, שחושב שגם הוא אלוקות, זה ישו הנוצרי. וחרב איש באחיו תהיה, איפה? על אדמת ישראל. אז זה נבואה בזכריה, זה פירוש המלבים. אתה מבין שאני אומר, כשמדברים על לצאת למדבר, קיבלנו בתורה, במדבר, למה במדבר? בענווה, בביטול. ואיש משה ענב מאוד מכל האדם אשר על פני האדמה, בביטול. והוא נותן את התורה, אז אנחנו צריכים להיות ענוותנים, שפלי רוח, לא עם נפש רחבה וכל עולם החומר, אלא בענווה במדבר, כשאין לך, כשהעולם הזה, אנחנו שמים אותו כמדבר, כשהעולם הזה, זה אידיאולוגיה, זה לא אילוץ, זה צריך להיות חלק מאידיאולוגיה אלוקית, שבה אנחנו מבטלים את החומריות, ומתייחסים, ומבינים את המהות האמיתית שלנו, שבה כבר פסקה זו המתם במעמד הר סיני, ותקנו את החטא של עץ הדעת, והגיעו לדרגה שבה אין מוות אם לא היו חוטאים אחר כך. ולשם צריך להגיע עוד פעם, ונגיע לשם, כשנהיה במדבר. וזה הכנה לקראת עולם חדש. לקראת, לא סדר עולמי חדש, אלא סדר אלוקי חדש. למלכות השם. אז זה לא, מישהו, בוא נברח, זה לא, ממך אליך אברח, אין פה בריחה לגמרי, זה לא בדיוק בריחה, זה הבנה תודעתית גבוהה יותר, רוחנית יותר, ספירטואלית, שבה אנחנו מתחברים אל האלוקות ומבינים את הרצון האלוקי, מה השם רצה בכל ההשגחה העליונה הזאת ולמה הוביל אותנו לשם. ואותנו כדי שאנחנו נתעלה ונהיה מותאמים לעולם החדש, כי כך אנחנו לא עוברים בפתח. אנחנו שמנים. מיליון הודעות שולחים לי עכשיו, אנשים שארץ נהדרת, תוכנית סאטירה מטומטמת שיש בתיהם טלוויזיה, עושים צחוק מאנשים כמונו שמדברים על המסכים ומגלים את האמת. אז ככה הם שוטפים לאנשים את המוח ונכנסים לתודעה. ומנסים להוציא מאיתנו בדיחה, אתה מבין? אתה רוצה שאני יוציא את כל האוויר שלהם? הם ממומנים. ברור. הם ממסדיים. ואנשים האלה הם עבדים. של השלטון, של התשקורת, של התשקורת, וזה או ערב רב או ערב זער, אידיוטים שימושיים שמוצאים מהכוח אל הפועל, את האג'נדה של הערב רב.
הם בטלים ומבוטלים כחרס הנשבר. הבל הבלים. אין מה להתייחס אליהם באמת. צריך לעשות עבודת השם, וצריך לדעת שהגיע הרגע. וזהו, אדם צריך לבחור. וצריך לבחור את הצד הנכון, ולהיות עם הקדוש ברוך הוא, ולא עם כל, סליחה, עם כל הזבל האנושי. זבל אנושי, ערב רב. אגב, אני אזכיר לכם שאומר הגאון מווילנה, שהוא כותב שבאחרית הימים עיקר המלחמה תהיה נגד הערב רב. ומי שלא נלחם נגד הערב רב, טוב לו שלא בא לעולם ונהפכה שלייתו על פניו. ודברי הגאון מווילנה הם קודש קודשים. אדם שזכה, לא מדבר על הגאונות שלו, שאין לה אח ורע, אבל אני מדבר על משהו אחר, אני מדבר על זה שהוא היה חברותא של אליהו הנביא. אז כאן בוא נאמר ש... הייתי אומר ככה, צריך להסתכל, גם הממסד שלנו, כאן מוסי נתניהו, ומקבלים הוראות ממי? צריך להסתכל... גבוה מעל גבוה, מאיפה מקבלים את ההוראות? מה-CFR? ומי אוכף אותם? ה-CIA? אז איך הוא אוכף אותם? דרך מה? דרך זרועות הביטחון שלנו? כי הוא חודר לתוכם, כי הוא נותן הוראות, כי הם עובדים בשיתוף פעולה, כי זה אשליה שיש לנו KGB מצד אחד ו-CIA מצד שני, ואת זה הם מוכרים לציבור. אבל אנחנו יודעים שמתחת לפני השטח יש דברים אחרים לגמרי, שונים לגמרי. יש אנשים שפרשו משם שמעידים על כך. אז בוא הם מנסים לרמות את הציבור וגם לעשות צחוק מאנשי אמת. כי מה הם יעשו? אבל אשרי האיש אשר לא הלך בעצת רשעים, ומושב לצים לא ישב, כי בתורת השם חפצו בתורת היום יומם בלילה. והיה כעת שתול הפרגי מים אשר פרי העיתון בעיתו, ועליהו לא ייבול. וצריך לזכור, אנחנו ננצח, ואני צריך למובטח, אבל לא בחיל ולא בכוח, כי אם ברוחי אמר השם צבקות. צריך לזכור, אלה ברכב ואלה בסוסים, אנחנו שם השם נזכיר, הם הקרוב ונפלו, ואנחנו קמנו ונתעודד. השם הושיע, המלך יעננו, ביום קוראנו. צריך לזכור שיצרה אל יעקב, אז ממנה דייקה, כשיודעים שהיא צרה, אז ברגע שאתה יודע שאתה בצרה, אז אתה מרים את העיניים לשמיים, יצרה אל יעקב, אז ממנה יבשע. אז צריך באמת להודיע על הצרה. מרדכי היהודי הודיע על הצרה. ואז עם ישראל עשה מעשה והתפלל וצם וביקש מהקדוש ברוך הוא לבטל את הגזרה, וגזרה שלא נגזרה בדם אלא ביתית בוטלה, ויותר מזה לא רק בוטלה אלא גם ההפך קרה. אז ברגע שאתה יודע אתה יכול להפך, לבטל גזרות, להפך אותם ויותר מזה להיערך אליהם, לדעת לא ליפול בבורות, לא להיות טיפש. זהו חכם הרואה את הנולד, כן, וחכם לא נופל בבור שפיקח יודע לצאת ממנו, אז אנחנו צריכים לראות קדימה את הנולד, וזה חוכמה, אבל לא רק חוכמה, צריך גם, כפי שאמרתי, למזהיר ולניזהר, שלא ניתן כמנהל לדעת להיזהר, יש לזה חשיבות של הכנה, להכין את עצמנו שבשעת ניסיון נוכל לעמוד בו, כי אנחנו בתוך תוכנית אלוקית גדולה, להבין את המבנה הכללי, ולראות איך הספינה הזאת נוסעת, לאן היא נוסעת ומה הכוונות ומה המטרות, רוצים מאיתנו את הבסט להכין אותנו לעולם מותאם, לעולם אלוקי, לעולם קדוש. לא לעולם של הערב רב ושל הסיטרה אחרא, שאנחנו רואים אותה כבר מולנו, זה כבר אי אפשר להימלט. אנשים כבר יראו את זה אוטוטו, זה יתפח להם על פניהם, מי שגם לא מאמין, יוכל לראות את זה, הוא יראה את זה בלי הכנה, זה פשוט פתאום יופיע לו מול הפרצוף. אז אמרתי, כתוב, יש פסוק שאומר, ממדבר מתנה, ממתנה נחליאל, מנחליאל במות. קיבלנו את התורה במתנה, נקבל את המשיח במתנה. נקבל אותו במדבר, כמו שקיבלנו במדבר, כשאנחנו עושים מהעולם מדבר, מהעולם הגשם ועולם החומר מדבר, אז אנחנו הבנו את הרעיון, אז תיקנו את חטא צדת. אז אנחנו ראויים לקבל את התורה, כמו שקיבלנו אותה, אמרת הר סיני, במדבר. נכון. התמונה השתנתה, מה שאנחנו רואים, החומר השתנה, אבל הכל אותו דבר.
עכשיו ישבנו, חזרו וחזרו וחזרו עד שנתקן. מתי נתקן? אנחנו נחליט, אנחנו נדע. אנחנו, כשנחליט שזהו, אנחנו עייפים יותר, לא רוצים להיות עבדים, רוצים להיות בחירות, פה אתם תחליטו בעצם להיות בעבדות פנימה עם השם יתברך, אבל תראה, דניאל, יש שני סוגים של אנשים. חלק מהאנשים זה שהם בעצם לא בחרו בזה, אלא הם מאולצים לזה כי נמאס להם באיזשהו שלב, ימאס להם, ימאס להם, ימאס להם. אנחנו בוחרים בזה לכתחילה. אתה מבין, יש בחירה לבחור את השם, ובחרת בחיים, וללכת מראש עם הקדוש ברוך הוא, וממש למאוס ברע ולבחור בטוב מראש מרצוננו. ויש אנשים שבסופו של הגיעו לשם, אבל הגיעו בדרך שנייה, אולי פחותה יותר, אבל גם היא במדרגה של להינצל, של בסופו של דבר נמאס להם ונשבר להם אחרי שהם כבר התחילו להבין ששולטים בהם וחומקים אותם ואי אפשר יותר, והם יברחו משם. ותמיד זה מה שאני אומר, אנחנו צריכים להתעורר מהר להבין את הרמז האלוקי. התודעה האנושית נמצאת בתרדמת, ואם היא לא תתעורר, כן, ונמשיך עם המצוות אנשים מלומדה, אם אנחנו אנשים דתיים ואנחנו ככה, יאללה, בוא נזרום, יאללה, עדיין חיים את החיים המטריאליים והגשמיים שלנו, ולא מתעוררים להבין מי אנחנו באמת, אפילו מה הגוף שלנו באמת, שהוא באמת באמת לא מה שאנחנו חושבים. זה רק תוצאה של החטא, זה לא הטבע האמיתי של הטבע, החומריות של הגוף. לא, זה לא הטבע האמיתי של הטבע. לא כך ברא אותנו, קדוש ברוך. ואנחנו צריכים לחזור חזרה, הקדוש ברוך נתן לנו לטעום, שים לב, אתה יודע, חזל אומרים שכשעם ישראל היו במדבר, הם אכלו מן. אבל הם לא היו צריכים לצאת לשירותים. זה היה נבלע בין ביברים. לא היה פסולת, כי זה אוכל אלוקי, זה לחם מן השמיים. אנחנו חווינו את החוויה הזאת כדי שנוכל להשתמש בה. היא לא סתם חווינו אותה בעבר. כדי שנוכל להשתמש בה ביום פקודה. לא שכך זה צריך להיות כל הזמן. זה צריך להוביל אותנו אל רמת התודעה המתאימה כדי לקבל מחדש את התורה ואת המתנה, את היעלום שבכתר, שזה ביאת הגואל והגאולה. אז צריכים להתעלות לדרגה כזאת של תיקון החטא של אדם הראשון. עכשיו שאלה, יש פה באדם ששואל שאלה, אז אני אגיד לך משהו, תשמע, הם מתכננים להגיע לזה. תשמע, זה שהם מתכננים להגיע לזה, זה ודאי. השאלה אם הם יצליחו להגיע לזה, יש הקדוש ברוך הוא פה. צריך לפתוח בו. דבר שאני רוצה לומר לך, דע לך שגם מי שיש בו אלוקות ואמונה אלוקית וביטחון בהשם, ויכניסו לו שבב, גם אז הוא יוכל לנצח את זה. למה? אתה יודע, יש אנשים שיש להכניסו להם שבבים, הם זיהו את זה שהכניסו להם שבבים, הם ראו שמנסים להכניס להם מחשבות ומתמודדו עם זה, ולמדו להתמודד עם זה ולנצח את זה. הם למדו שזה גוף זר ושזה לא הם, ושמנסים להשלות אותם שהם כאלה וכאלה וכאלה, או לעשות מעשים כאלה ואחרים שזה לא הם, זה בא מבחוץ. זה כמו שה, אתה יודע, בגן עדן מקדם, מה שקרה זה שהיצר הרע היה חיצוני, הוא היה נחש, הוא לא היה בתוך הדם בחלל השמאלי של הלב, הוא לא. אבל כשאדם חטא, הוא הכניס את היצר הרע פנימה, ניתנה לו רשות פנימה. ואז מה הוא עושה? הוא משלה את האדם שהוא החושב מחשבות רעות. שזה האדם הוא רע, וזה לא נכון, זה לא האדם. זה היצר הרע שניתנה לו רשות מבפנים, כגייס חמישי, כסוס טוריאני, לרמות אותך שאתה הרע. אבל אתה לא רע. אתה נשמה טהורה. אתה נשמה טהורה. והרע מנסה להשלות אותך שאתה הרע ולהפיל אותך. ואסור להתפתות להאמין לזה. לכן, גם כששמים לך שבב, וזה עוד יותר חיצוני, גם אם זה מתחת לאור, אבל זה עדיין לא בתוך הלב כמו שזה, כמו שיצר רע שהוא רוחי, רוחני ובתוך הלב, ובתוך אדם, כי אדם הוא הנפש, אלא פשוט מאוד,
זה שביב שאתה, הוא הרבה יותר גוף זר, שאתה תהיה מודע לו, אתה תוכל עדיין לבחור, עדיין נשארת לך בחירה חופשית, גם אם יש קושי. אז כאן רוצה לומר, בעזרת השם לא יגיעו לזה, כי יש הקדוש ברוך הוא בעולם שדואג ושומר עלינו. כפי שאמרתי, השכינה הקדושה עוזבת את העולם, מגיעה לפה, היא תשמור עלינו, תשמור על הבנים שלה. היא יורדת כל חצות לילה כדי להזין את בניה בעולמות הבריאה, היצירה, עשיית כל הנשמות, והיא עולה חזרה לפנות בוקר לעולם האצילות. כן? אבל היא אימא שלנו, השכינה הקדושה, היא חוזרת חזרה לארץ הקודש עכשיו. היא אוספת את עצמה מהגלות, שכינתה בגלותה, כמו שאמר פתח על יואנת חשיבת, דמיום עד התחלב בית מקדשה, דהלנה בבית הדילי, כן, עד כנסת ישראל, עם ישראל, אתם חשבתם שביום שנלחה בית המקדש, השכינה הקדושה עלתה לבית שלה בעולמות עליונים, לבית המקדש העליון בעולם הבריאה? לא. עולם, בית המקדש העליון הרוחני? לא. אלא כל זמן שכנסת ישראל בגלות, השכינה בגלות, השכינה עם ישראל בגלות, וכרגע יוצאת מהגלות. כל השפע שאתם רואים לאומות העולם, יושבים בבתי שן ועם כל האושר שלהם, ולכאורה נראים מה זה טוב עם תאר וגלורי וגלמר ולא יודע מה, והעם ישראל נראה ב, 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 כאילו אוכל, מקבל פירורים מאחורי השולחן, עם תמיכה מאמריקה ותמיכה מפה. זה הולך להתהפך. זה יתהפך. בגאולה הם יהיו עלובים. הם מבקשים איתן פירורים. מי שמוריד את השפע לעולם יקבל אותו. היום אנחנו מורידים שפע לעולם ולא מקבלים אותו. אומות העולם מקבלים אותו כי השכינה בגלות, ורק את הפירורים אנחנו מקבלים. אבל לעתיד לבוא זה לא ככה. אלא עם ישראל שמוריד את השפע יקבל את השפע, כי זה דרך הגאולה ולא גלות. ואומות העולם מקבלו את הפירורים מאיתנו, אם הם ישרתו את עם ישראל. וראו זרים צונכם. היופי, הפאר, ההוד וההדר יהיה פה, לא שם. כי מציון תצא תורה, הדבר השם ירושלים. והלכו גויים לאורך ומלאכים לנוג הזרחך. האור יזרח מפה, מציון תצא תורה. הוא לא יזרח ממקום אחר. אני יכול לומר לך, אספר לך סיפור קצר, אני הייתי בארצות הברית ו... טוב, לא יודע כמה זה קצר, אז אני לא יודע כמה להאריך בזה, אבל הייתי, יצא לי להיות באיזשהו בית של איזשהו כומר לשעבר, שהיינו אז חברים כשהייתי, השם ישמור, כשהייתי רחוק מאוד מיהדות. וראיתי אצלו משהו מאוד מאוד מעניין, ראיתי בית מקדש, אצלו הוא בנה דגם של בית מקדש, והוא לוקח את המקל שלו, התחיל להראות לי, אתה רואה, that's the gold altar, הנה זה מזבח הזהב, that's the copper altar, מזבח הנחושת, הנה הפרוכת, here is the menorah, ושאלתי אותו, סליחה, אבל מה לך ולכל זה? אתה הרי נוצרי, פסטור, מה לך, דוקטור מייקל, מה לך ולבית המקדש היהודי? אתם הרי לא מאמינים בבית המקדש היהודי. אז הוא אמר לי, תדע לך, אני עבדתי בפרויקטים של חפירות ארכיאולוגיות גם בארץ ישראל, ואני הגעתי למסקנה בתוך תוכי שהיהדות אמת. אבל אני גוי, אז אתה יודע, אז אני החלטתי לשמור שם מצד בני נוח, ואני כבר מבוגר, אני קשה לי מאוד לעבור תהליך גיור, אז אני החלטתי לשמור שם מצד בני נוח. הוא אומר לי, אבל אתה, מה אתה עושה פה? אתה יהודי, לך לירושלים. מה אתה לא מבין? מה? The Messiah gonna rise in Zion, המשיח יקום בציון. אלוקים בחר בציון, מה בחרת? למה באת לאמריקה? מה יש פה? אומר לי, כסף. לכם יש רק 56 שנות היסטוריה, ולנו יש 216 שנות היסטוריה? אני מבין אותך, כי יש לכם הרבה מה ללמוד מאיתנו. לא, אתה בן לעם, בן לדת בת 4,000 שנה. Don't replace, אל תחליף, אומר לי. את אברהם אבינו ודוד בן גוריון, אומר לי. Don't replace them, אל תחליף אותם. Don't replace Sarah Imenu with Golda Meir. לא, אל תחליף. אומר לי, זה זהות בדויה, וזאת הזהות האמיתית שלך, היא עמוקה אי שם בתוך ההיסטוריה, התמיד של אברהם, יצחק, תחזור לירושלים יהודי, תקיים תורה מצוות, העולם מסתכל עליכם, אתם מרכז העולם. אנחנו פה מהצד,
מסתכלים עליכם. אם באת לעשות כסף, אז בסדר, אז אוקיי, הבנתי אותך. אבל אם אתה איש אמת, אז מה אתה עושה באמריקה? לך לירושלים. יחסית אומות העולם. דניאל, אני אסיים פה את השידור. יש לי קצת אורחים שמגיעים אליי, אז... אני גם אעלה את זה עכשיו ליוטיוב, אני אשלח לך גם קישור של וואטסאפ גם. כן, בעזרת השם, בעזרת השם. תודה, יישר כוח על ההקשבה. ברוך השם, אנחנו זכינו קרוב ל-250 שיתופים רק בשידור. יופי, ברוך השם. ברוך השם, ברוך השם, האמת, אנשים צמאים לאמת, רוצים לדעת האמת, נמשכים לאמת. באמת, זה בסופו של דבר, הבורא יתברך, חברים. 250 זה יחד... ברן כוכבי בוקר, רן זה 250, יחד ברן כוכבי בוקר, זה פסוק, כן? אז מה זה? זה הכוכבים, זה כוכבי הבוקר, זה עלות השחר של הגאולה בעזרת השם. ברוכים תהיו, השם יברך אתכם, תודה רבה.